שמי חיים דנון. נולדתי בתל אביב, בבית חולים הדסה, שלא קיים היום. גדלתי בתל אביב. למדתי ביסודי, בבית ספר בגבעתיים, בכצנלסון, ולאחר מכן במשה אס בתל אביב. כיתה ט' הייתי בעירוני ט', ולאחר מכן הצטרפתי לפנימייה הצבאית במסגרת בית הספר הריאלי בחיפה. שם ביליתי את שלושת שנות חיי לפני גיוסי לצה"ל. של מי היה המוטיבציה ללכת לפנימייה? קודם כל המוטיבציה הייתה שלי, מפני שאני גדלתי בבית שאבא היה בצבא קבע ושירת כל חייו בצבא, וזה היה איזשהו חלום קודם כל להיות בצבא וגם להיות קצין בצבא הגנה לישראל. בכל מקרה השלמתי גם את לימודי תואר באוניברסיטת בר אילן בכלכלה ובמנהל עסקים. התקופה בפנימייה הצבאית היא הייתה תקופה מאוד מאתגרת ומעצבת, שאולי אחת התקופות היפות בחיי, והייתה התקופה היפה, אחת התקופות היפות בחיי היו בפנימייה. שם קיבלנו ערכים של אהבת הארץ, של השירות, של הנתינה, של רעות לוחמים, של חברות. עד היום חבריי מהמחזור שלי, מחזור י' בפנימייה הצבאית, הם חברים בנפש. אנחנו התחלנו את הפנימייה כ-55 צוערים, סיימנו 23, והיום נשארנו 15. התגייסתי לצבא ב-15 לאוגוסט 1964, לאחר שעשינו סיור בכל אזורות צה"ל, וכל אחד בחר את החיל שאליו הוא רוצה להתגייס. הייתה לנו את הפריבילגיה הזו. אנחנו בזמנו התגייסנו כרבטים, כי עברנו במסגרת הלימודים והאימונים בפנימייה, סיימנו קורס מ"כים חי"ר. כשהתגייסנו לשריון, הקבוצה שלנו מנתה כ10 בוגרי פנימייה מתוך 23 הלכו לשריון. למה דווקא לשריון? אני במסגרת הסיורים שלי בזרועות השונות התרשמתי מהעוצמה של השריון. השתתפנו בתרגיל ברביבים של פלוגת שרמנים, שמפקדה היה לפידות, ועשה עליי רושם אדיר גם בתלבושת וגם בהופעה שלו. יש לו הופעה של גנרל, עם הצוותים שעמדו לפני הטנקים, וקיבלו פקודה על הרכב עלה, וכולם עולים על הטנקים, ותוך שניות הטנקים מונעים ויצאו בתנועה בהתקפה של, תרגיל התקפה של פלוגה. זה הרשים אותי מאוד, העוצמה הזו, ולכן רציתי להתגייס לשריון. כמו שאני מכיר אותך, אתה אוהב סדר. טוב, זה אז עוד לא ידעתי שהשריון מסודר, ואומנם, כן, אנחנו בהחלט, הסדר והניקיון וההופעה, אנחנו קיבלנו את זה בפנימייה הצבאית. היינו בחדרים משותפים, היינו כ4 חניכים בחדר אחד, ולהסתדר 4 בחדר זה לא פשוט, ואם לא כל אחד באמת מסודר ומסדר את הפינה שלו, אז אי אפשר לחיות ביחד. אבל החיים ביחד בהחלט לימדו אותנו להסתדר ביחד, לקבל אחד את השני. לכל אחד יש את התכונות שלו, את תכונות האופי שלו, וידענו איך לתמרן ולהיות מקובלים אחד על השני, וגם להתקשר, קשר הדוק ועמוק, באמת
עם חבריי מהפנימייה הצבאית. אנחנו נפגשים עד היום, מדי מספר שבועות, חודשים. אנחנו נפגשים לארוחות צהריים, אנחנו נפגשים עם בנות הזוג, אנחנו יוצאים לטיולים ביחד, כך שאנחנו עדיין משמרים באמת את החברות ואת הרעות ואת החוויות שחווינו בפנימייה הצבאית. כחניך בפנימייה הצבאית היה לנו יתרון שגם למדנו בבית ספר ריאלי שנחשב לבית ספר הכי טוב בארץ באותם הימים, אני חושב שגם היום, וגם יצאנו לאימונים כתלמידים בני 15 עד 18, כבר ירינו וניווטנו בשטח ועשינו תרגילים ולנו באוהלים, כך שהיינו הרבה בשטח, וגם זה תרם לנו לנושא המנהיגות שמדברים עליו היום כל כך הרבה, כי מנהיגות לא תמיד היא מנהיגות שהיא נרכשת, היא גם מנהיגות שאתה נולד איתה, אבל אתה גם חי בתוכה ואתה לומד דברים תוך כדי העשייה. הרגשת נוח? הרגשתי מאוד נוח בפנימייה, גם עם החברים וגם עם הלימודים. היינו שובבים, כמו בני נוער בגיל שלנו, אבל בסופו של דבר סיימנו, ואנחנו היינו גאים מאוד שסיימנו את הפנימייה הצבאית. בכל אופן זה מאמץ לא קטן, גם ללמוד, גם להתאמן, ובחופשות, חצי חופשות, היינו בשטח, ובסופו של דבר במסדר הסיום הגיע רבין. יש לנו תמונת מחזור נפלאה עם רבין בתום המסדר סיום, שזה בדרך כלל נערך בסוף יולי, ויש לי גם תמונה עם רבין שהוא חונך וסוקר את מסדר הסיום שלנו בקורס קצינים בבה"ד 1. אז זה בהחלט משהו היסטורי, וגם בהמשך נפגשנו גם כן בנסיבות אחרות, אבל נדבר על זה בהמשך. בכל אופן, התגייסתי לשריון באוגוסט, 15 לאוגוסט 67. אנחנו כבוגרי פנימייה... 64 או 60? 64, סליחה, 64. ואנחנו כבוגרי פנימייה עברנו מסלול מאוד מהיר של מקצועות, מת"קים, בה"ד 1 וקורס קציני שריון, כך שתוך 9 חודשים היינו למעשה כבר קצינים. אם אתה קצת יכול לפרט, איפה עשיתם את הקורסים? אוקיי, אנחנו התחלנו בבית ספר שריון בג'וליס, קיבלנו קורס מקצועות מיוחד עבורנו, עבור 10 המתגייסים. קיבלנו יחס מצוין גם בבית ספר לשריון. התחלנו על טנק שרמן. את קורס המת"קים עשינו על טנק השרמן, וקורס קצינים כבר עשינו על טנק הצנטוריון. כן, במסגרת הזו שהצטרפנו לקורס מת"קים, נפגשנו למעשה עם השריונאים האמיתיים שעברו את כל המסלול הארוך של טירונות ומקצועות. מקצועות זה הכוונה ללימוד התותחנות, טענות וכנהג טנק. אנחנו עברנו את כל זה במשך זמן קצר, אני חושב שזה היה בערך חודשיים, והצטרפנו למחזור שהתחיל את השירות שלו שנה לפנינו. כלומר, אם הצטרפנו לקורס מת"קים, נכנסנו לוותיקים. והיינו די עוף מוזר, היינו חנונים לעומתם, והאמת היא שהשתלבנו מהר מאוד, וגם קיבלנו הערכה מהר מאוד מהחברים הוותיקים. עברנו אימונים מאוד מאוד קשים ואינטנסיביים בקורס מת"קים. בזמנו עוד לא היו חוקי זכויות החייל של טליק, של שינה 6 שעות בלילה. אם היינו ישנים שעה בשבוע, זו הייתה הצלחה גדולה, מפני שהיינו כל הלילה מטפלים בטנקים, כי ככה למעשה זה היה טרטור על מנת להחזיק אותנו ערים, וב5 בבוקר היינו הולכים לישון ל10 דקות, רבע שעה, ואז הייתה השכמה. היינו ישנים הנעליים, לא היינו חולצים נעליים כל השבוע, אבל היינו מתרחצים כמובן. וביום שישי
היה מוקדש לשינה של 24 שעות. אם אתה נשארת בבסיס, אז ישנת כל השישי שבת, ואם אחרי 3 שבועות יצאנו לחופשה, אז אני זוכר את החברה שלי, רוחלה, שלימים איתה אשתי, מצלצלת הביתה, מבקשת להעיר אותי, ואני מגיע הביתה וישן 24 שעות, ורק לאחר מכן יכולתי להתאושש, כך שנשארו לנו שעות מעטות לבלות ביחד. אלה חלק מהחוויות וחלק הייתי אומר, העיצוב שלנו. הקשיים, לא קיטרנו על הקשיים האלה, על חוסר השינה. ידענו שצריכים לעבור מסלול, והמסלול הוא קשה, ועברנו אותו, והיינו גאים מאוד שעברנו אותו. איך הרגשת בטנק? קודם כל אהבתי את כל מה שעשיתי. הרגשתי טוב מאוד בטנק. אני חושב קודם כל את הצד המקצועי של הירי, של הנהיגה. אנחנו התנסינו בכל המקצועות מיד בהתחלה. אף אחד מאיתנו לא היה תותחן או נהג בשירות כמו שבמסלולים אחרים. אנחנו עשינו את כל המקצועות והרגשנו ממש טוב. והפכנו לשריונאים. מיד אחרי קורס מט"קים היינו שריונאים מקצוענים ומאוד מאוד היינו גאים במה שאנחנו עשינו. הצטרפנו לקורס קצינים לבה"ד 1 במשך של 3 חודשים. גם בה"ד 1 הייתה התמודדות לא קלה, והשתלבנו עם עם חיילים מחילות שונים. התמזל מזלי, ובמחלקה שלי היו מספר אנשי שייטת, שבאמת גיבורים גדולים אחד. לימים חלק מהם נהרגו במבצעים השונים, על האיגרין וירדואן, שדואן או רדואן, מה שם האי, אני לא זוכר. שדואן, שם האי שדואן, לצערי, אבל הם היו באמת בין המובילים בקורס הקצינים. ולאחר מכן היינו אגב, קורס הקצינים אז היה בכפר, בסירקין, במחנה סירקין, ליד פתח תקווה. רק לאחר מכן זה עבר למצפה רמון. וקורס קציני שריון עשינו בשבטה. מפקד הקורס היה ששון. בחר היה סגן מפקד הקורס. אני יודע, הוא היה בין הדמויות, שניהם היו בין הדמויות השריוניות הוותיקות. גם קורס קצינים עבר לנו באמת בהנאה שלמה ובהצלחה, לא נאמר שלא היה מתח, אבל בהחלט היינו גאים לענות את הדרגות הקצונה בסיום הקורס הקצינים. אני מציין את הדברים האלה מפני לא היו דברים מובנים מאליהם. כמובן היו כאלה שלא שרדו לא את קורס מט"קים ולא את קורס הקצינים, והרגשנו מיוחדים בכל אופן שסיימנו את המסלול, והנה נהיינו קצינים. למזלי הרב נשארתי להדריך בקורס מפקדי טנקים למשך כשנה. היה לנו גם כן שירות נפלא, ותחת ידיי עברו חניכים באמת נפלאים שעד היום אני נפגש איתם. ביניהם 2 אנשי צוות ששירתו, ישבו איתי בטנק, 2 אנשי צוות שלי בטנק במלחמה. וכך מיד אחרי שנה נכנסנו כל המחזור שלנו לקורס מ"פים. לאחר כחודש בקורס מ"פים, אז קורס מ"פים נמשך כ3 חודשים, זה היה בבית ספר שריון, חיפשו קצינים לנסוע לחוץ לארץ, לאנגליה, ללמוד על טנקים חדשים. לא ידענו על איזה טנקים מדובר. בחנו כ150 קצינים בשריון, ובסופו של דבר צריכים לבחור 4, ובחרו 4 מאיתנו, שלמזלנו היו, כל 3 האחרים היו בני כיתה שלי מהפנימייה הצבאית. אז אחד מהם היה עודד ארז ז"ל, השני היה חיים ברק, שיבדל לחיים ארוכים, ומוקי קרני, שגם כן זיכרונו לברכה. אבל היינו 4
שנבחרנו, הוציא אותנו מקורס מ"פים, עברנו השתלמות אינטנסיבית של כחודש ימים בבית השריון בתל אביב, תקופה יפהפייה באנגלית טכנית. למדנו את כל המונחים הטכניים של הטנק, כך שהגענו לאנגליה... לאיזה סוג טנק אתם הולכים? לא ידענו לאיזה סוג טנק, אמרו לנו שהולכים לצנטוריון משופר, אמרו מרק 12, מרק זה הסימן של הטנק, הצנטוריונים שהיו בצה"ל אז היו מרק 7 ומרק 8, כל חידוש היו מוסיפים מספר. ואז יצאנו לאנגליה, ורק בפגישה בשגרירות עם המסמך הצבאי, נמסר לנו שאנחנו הולכים ללמוד על הצ'יפטיין, טנק חדיש לגמרי גם בצבא אנגליה. לימים למדנו את הסיפור, אבל מאוד מאוד התרגשנו קודם כל שהגענו לסמכות, והנה זה גם מופיע בטלוויזיה, בדיוק באותו יום שאמרו לנו, זה גם מופיע בטלוויזיה פעם ראשונה, טנק הצ'יפטיין בטלוויזיה הבריטית, וכמובן כל הנושא נשמר בסודי סודות. לימים אנחנו יודעים את הסיפור סביב הטנק הצ'יפטיין. מדינת ישראל רקמה עסקה עם הבריטים, שבה אנחנו רוכשים מהבריטים כ-250 צנטוריונים מיושנים, שאותם אנחנו שיפרנו, ויחד עם זה נעזור להם בשיפור הטנק שהם מייצרים, טנק הצ'יפטיין החדש, ולאחר מכן ימכרו לנו את הטנקים האלו. זו הייתה עסקה. לצורך זה אנחנו נסענו. הגענו לעיירה ליד המחנות הבריטים, באיזשהו מלון שנקרא Red Lion Hotel, והיינו 4 בחדר, כאשר השירותים היו במסדרון, בהמשך המסדרון, ואמבטיה עם ברזים שהם צמודים לכיור, כך שלהתרחץ או להתקלח, לא היה מושג להתקלח, להתרחץ היה צריך מלות כמה פעמים את האמבטיה על מנת להסתבן ולהתרחץ ולהתנקות. כך היינו עושים כל יום, והארבעה היו צריכים לעמוד בתור אחד אחרי השני, זה לקח זמן, אבל אחרי שראינו את האנגלים שהם משתמשים באותה חולצה כל השבוע ובאותה עניבה, ואתה רואה את הצווארון המלוכלך שלהם, אתה מבין שהם לא בדיוק מתרחצים. אבל זו הייתה גם כן חוויה בלתי רגילה להיכנס למחנות הבריטים. צריך לזכור שבאותה תקופה הנושא היה מאוד מאוד רגיש מול הצבאות הערביים, מפני שבמכונות האלה השתלמו גם, לא על טנקי הצ'יפטיין, אבל על דברים אחרים השתלמו גם קצינים מצבאות אחרים, כמו היו ממצרים, מאלג'יריה, מלוב וכו'. ואנחנו נכנסנו למחנה בטנדר סגור, עם בגדים אזרחיים, והוכנסנו לתוך סככה ששם היו הטנקים, ובסככה הזו החלפנו לאוברולים, וכך התאמנו יום יום במשך חודשיים. יצאנו... ממש קורס מקצועות. מה שעשינו, היינו 4, 2 מאיתנו למדו תותחנית, אני, עודד ארז ואנוכי למדנו תותחנות, וחיים ברק ומיקי למדו את הטובה, את נטר. למדו את הנהיגה, כך התפצלנו, והיינו כל יום בשני מחנות נפרדים. במחנה שהם למדו את הנטר, בבומבינגטון, ואנחנו היינו בללבוף, במחנה אחר, ששם למדנו את התותחנות. ירינו מאות פגזים, אני ועודד. זה 20 מילימטר? זה טנק הצ'יפטיין, כן, צריך לציין, הוא היה קודם כל עם מנוע רולס רויס בזמנו, ועם תותח 120 מילימטר, ועם מד טווח לייזר, שזה היה דבר נפלא שהגיע אלינו רק שנים רבות לאחר מכן בטנק המרכבה. אבל אז היה מד טווח לייזר והדיוק בפגיעה היה פנומנלי. היינו יורים לטווח של 6 קילומטר וחודרים טנקים מצד לצד ב6 קילומטר, שזה היה דבר באמת נפלא.
התחמושת הייתה בלתי אחודה, אתה מכניס את הקליע, לאחר מכן את המטען, ולאחר מכן עם תרמיל שמצית את המטען, שהוא בתוך הסדן, במין מחסנית בתוך הסדן. וכך ירינו, טנק מאוד נוח לצוות, מאוד נוח למפקד. נראה לנו פשוט משהו לא מעולם הזה, לעומת השרמנים והצנטוריונים שהיינו עליהם. ומאוד שמחנו על חלקנו שנבחרנו ללמוד ולהביא את הטנק הזה לארץ. בסיום ההשתלמות באנגליה, הייתה לנו גם כן חופשה נהדרת בפריז. מה שלא סיפרתי, את הטיסה לפריז בדרך לאנגליה, טסנו על מטוס סטרטו קרוזר, 4 מנועים, שבדרך כלל אתה בר מזל אם אתה מגיע עם 2 מנועים, ולאחר 11 שעות טיסה הגענו לפריז. ובפריז עלינו על מטוס אזרחי שעלה כמו טיל. זו הייתה פעם ראשונה שאנחנו נוסעים לחוץ לארץ, שנפגשנו עם הדבר הזה שנקרא נסיעה לחו"ל היום. היום הילדים הקטנים כבר בגיל 2-3, הם אומרים, אני כבר הייתי 3 פעמים, 4 פעמים בחו"ל. אבל אז היינו בני 20, ופעם ראשונה יצאנו לחו"ל, וכל דבר ראינו כבאמת מתנה. יחד איתנו, צריך לציין, היו גם צנחנים שיצאו ללמוד בפריז או בצרפת על טנקי IML, שהתקבל אחר כך בצנחנים כסיירת צנחנים עם צאי לירי על טנקים או עם תותח של 90 מילימטר שיכול לפצח מטרות גם במרחקים וטווחים שלא היה לצנחנים קודם לכן. בהשתלמות שלכם, עשיתם בסוף מסלולי צוות עם הטנק? עשינו גם מסלולי צוות, בהחלט, כן. עשינו מסלולי צוות וירינו ללא הגבלה, היום הם מגבילים, היום תותחנים באמת ל10 פגזים, 15, אנחנו היינו מאות פגזים, לא הגבלה. גם כשהגענו לארץ עם הטנקים ירינו המון, אבל זה אני אספר בהמשך. בכל אופן שחזרנו לארץ אחרי טיול בצרפת, בנורמנדי, היה מאוד מאוד יפה, גם כן הייתה חוויה בלתי רגילה, פריז בכלל ונורמנדי. הגענו לארץ והקמנו יחידה סודית. הטנק אגב, השם הקוד שלו היה אביר. טליק מאוד מאוד היה בעד הטנק הזה, והוא תחקר אותנו באופן אישי כשחזרנו מההשתלמות, ושאל, טליק הוא אוטודידקט, הוא יודע לקרוא את הספרים וללמוד מהספרים, והוא ידע, אני חושב, יותר טוב מאיתנו, מה שאנחנו למדנו שם בחודשיים באנגליה, והוא שאל שאלות מקצועיות, והרגשנו שאנחנו צריכים לעבור מבחן אצלו, והקמנו יחידה סודית במחנה חסה, שהיה סגור לגמרי, אין יוצא ואין בא, ללא אישור מלמעלה. קיבלנו 4 טנקים. אני זוכר את המבצע של הבאת הטנקים, אחד מאיתנו נסע באונייה, שט באונייה יחד עם הטנקים, והיה צריך לבדוק כל יום שהם מכוסים ושהם בסדר, והורדנו את הטנקים עם כיסויי ברזנט בלילה, ומבצע לילי על טריילרים, והובלנו אותם למחנה חסה, שם הורדנו את הטנקים, ויצאנו לסדרות של ניסויים עם הטנקים האלה. אספנו, גייסנו אנשי צוות, גם כן כל אחד היה צריך לחתום אגב על סודיות ל-30 שנה, כמו שחותמים בצה"ל על דברים סודיים. וזה היה כל כך סודי שאין לנו אפילו תמונה אחת יחד עם הטנק הזה. איפה עשיתם את הסדרות? אז התחלנו בנחל צין. אגב, ביחידה היו לנו בעלי מקצוע, היו לנו אנשי חימוש איתנו, שגם כן למדו על הטנק הזה, אנשי צוות, והיו איתנו צוות של אנגלים, מהנדסים אנגלים, 4 מהנדסים עם מייג'ור, רב סרן אנגלי שריכז אותם, שהם היו טכנאי צריח וטכנאי טובה. והם עזרו בכל דבר ועניין כשהיו תקלות כאלה או אחרות. אבל
הם רצו גם כן כמובן ללמוד מהניסויים. ירדנו בפעם הראשונה לנחל צין, כאשר קיבלנו מחלקת סיור שתבטיח את הנסיעות של נחל צין ותוודא שאף אחד לא צופה עלינו. אגב, אחד הקצינים במחלקה הזו היה עמוס בן דוד מעפולה, שלימים ניסה לרוני בן דוד מנהלל, ושירת בחטיבה כמ"פ וכמג"ד, ונהרג בפריצה לחנר נבה, ביום החמישי של המלחמה, לצערנו כי רב. הניסויים הראשונים היו בנסיעה, נסענו כל יום כ-100 קילומטר עם הטנקים. לאחר ימים ספורים, המנועים הלכו לנו, והסתבר שהאבק נכנס למנועים, כך שמערכת הפילטרים לא הייתה מספיק טובה לאבק של הנגב. ומהנדסים שלנו, של צה"ל, מיכאל חימוש, שליוו אותנו, היה מהנדס בכיר בשם טילן, שהוא היה גאון גם בפני עצמו. הוא תכנן את המערכת הפילטרציה החדשה לבריטים. הבריטים ביצעו את מה שהוא תכנן, שלחו לנו את המערכות, וכך חידשנו את האימונים בטנקים. עשינו אימונים במצבים שונים של נסיעה, של ירי, של נסיעה 3 ימים, 3 ימים בתוך טנק סגור בלי לצאת, מדפים סגורים, כאשר יש לנו מערכת אוורור, ויש לנו אפילו מזגנים. קיבלנו יותר מאוחר גם מזגנים. המזגנים האלה נסתמו גם כן מהר מאוד מאבק, אבל ניסינו אותם גם עם מדפים סגורים במשך 3 ימים, לא יצאנו מהטנק. האימונים, ירדנו עוד דרומה בנגב, נמשכו, היינו בבקעת סיירים, גם שם נהגנו והרינו, לא היה שם נפש חיה בבקעת סיירים, היום זה תעופה של חיל האוויר. והיה לנו, הייתי אומר, שירות באמת בין המעניינים שיכול להיות למישהו בשירות סדיר ובצבא קבע. אני כבוגר פנימייה הייתי מחויב לחתום 3 שנים, ואנחנו התברכנו בזה ששירתנו גם את השירות הכי קצר בצה"ל. באותו זמן הורידו את השירות החובה מ3 שנים ל2 וחודשיים. אז היו 2 גיוסים שנהנו מזה, זה היה אוגוסט 64 ומאי 64. כך שנהנינו מהפריבילגיה הזו, וכשנכנסנו לקבע, קיבלנו שכר יותר מוקדם ב10 חודשים. הכניסה לקבע הייתה שעוד אתה בצ'פטינים. שאני בצ'פטינים, כן. לקראת מלחמת 6 הימים, היה לנו טנקים. הייתה כוננות שלפני המלחמה, הבריטים לא היו מוכנים שאנחנו נשתמש בטנקים. הרי כל הצבא התגייס וישב גם בדרום וגם במרכז ובצפון. אבל והבריטים הוציאו את הטלסקופים מהטנקים, הטנקים היו שלהם, ואנחנו הקמנו פלוגת צנטוריונים במחנה ג'וליס, שזה היה בית ספר שריון. לקחנו טנקים שהיו גרועים ביותר ולא אמינים. התכנסנו ביערות חולדה, ליד קיבוץ חולדה, וחיכינו לפקודה. הייתם פלוגה עצמאית? היינו פלוגה עצמאית. צריך לציין שהמפקד שלנו היה רב סרן שץ בזמנו. שץ היה איש תחש, שקיבל את המשימה, את הניסוי הזה של הטנק, ואנחנו היינו תחת פיקודו. הוא היה מ"פ במלחמה, אני הייתי הסגן שלו. עוד את חיים ומוקי היו המ"מים. עלינו על טנקים צנטוריונים בג'וליס, התכנסנו בחולדה, ומשם בשישי ליוני, זה היה נדמה לי יום ראשון, עלינו על זחלים לירושלים, והצטרפנו לחטיבה 7 כפלוגת צנטוריונים, היחידה בכלל בגדה לחטיבה 10.
חטיבה 10 בפיקודו של אורי בן ארי. חצינו בלילה את השטח בין המוצא התחתית למטה לכיוון רמות, מה שהיום רמות, מכל המים של רמות. חצינו שדות מוקשים, פוצצנו את הבלוקים המרובעים, אלה הבטונים שחסמו את הוודיות, וכך עלינו לרמות, ועם בוקר היינו מול נבי סמואל. כאשר עלינו כפלוגה עצמאית, עדיין לא הצטרפנו פלוגה 10, אז זה המסלול הנסיעה שלנו. כמובן המסלול הזה לווה בהפגזות של הירדנים, הם הביאו אותנו מהמוצבים שאנחנו נסענו מתחתם, וכך הגענו למעשה לשליטה באזור רמות, והחלק הגבוה שהיום המכל מים, גם אז עוד היה מכל מים. בצד הצפוני של ירושלים. בצד הצפוני מערבי של ירושלים, כן. וירו עלינו מכיוון נבי סמואל, אני זוכר, ניהלנו אש עם נבי סמואל. נבי סמואל גם חסמה את התנועה של חטיבה 10, שהם באו מגבעת הרדאר לכיוון נבי סמואל ונבי יושע. ואנחנו, אני זוכר, ירינו לכיוון המגדל ושיתקנו את האש מנבי סמואל, כך אפשרנו למעשה לחטיבה להתקדם. הצטרפנו חטיבה בנבי יושע, חצינו את נבי יושע ועלינו לכיוון תל אל פול. חצינו את שועפאט ועלינו לתל אל פול. חלק מהטנקים שלנו התקלקלו, נשארו מאחור. אני הייתי סרח מ"פ, אבל אני התקדמתי בראש הכוחות. המ"פ נשאר לטפל בטנקים, ואני עם המג"ד, המשכתי עם המג"ד עם שטנגל. שטנגל ניהל את הגדוד, הוא פקד על הגדוד על זחלם, ואני הייתי איתו. אני זוכר שנכנסנו לתוך שועפאט בשיירה, מטוסים שלנו ירדו עלינו, קצרו את השיירה, היו לנו מספר פצועים והרוגים. אני זוכר את אורי בן ארי, שבאמת בגבורתו ובדוגמה האישית שלו עומד על הזחלם, עומד זקוף ולא זז. אני זוכר את זה, כולם קפצו מהזחלמים, זה היה חירניקים, קפצו מהזחלמים, חיפשו מחסות בין הבתים, הוא נשאר על הזחלם ולא זז. כובע טנקיסטים ואוזניות. כובע טנקיסטים ואוזניות, אני לא יודע אם אלה כובע טנקיסטים אבל לא אוזניות. לא, הכובע השחור. הכובע השחור. פשוט דמות מופת בעיניי. לאחר מכן אנחנו עם אהרון שטנגל, שגם היה המח"ט הראשון של חטיבת המילואים שלנו, עלינו לכיוון תל אל פול. עלו איתנו גם האמלים של הצנחנים, עם אהוד שני. אהוד שני הוא בוגר מחזור ח' של הפנימייה, הוא היה אגדה עוד כבר כחניך פנימייה, וניבאו לו גדולות. הוא היה מהמחזור של מתן וילנאי, מהמחזור של זה שהיה רמטכ"ל, ליפקין שחק. המחזור המוצלח, באמת אחד המחזורים המוצלחים של הפנימייה, והוא היה מ"פ הסיירת של חטיבת הצנחנים, והוא תמיד רצה להיות בראש, למרות שאמלים לא מיועדים להילחם בפטונים. אגב, אנחנו נלחמנו בקטע שנסענו בין נבי יושע לשועפאט, הופיעו כמה פטונים בין הבתים. הפטונים הירדנים אז, היה להם דבר מוזר, 2 חביות דלק על הסיפון, על מנת לתת להם טווח יותר ארוך. והחביות דלק האלה, ברור שהם היו בעוכרם, כי כדור של 0.5 היה מדליק את הטנק, כך שהם הושמדו מהר מאוד, הפטונים האלה. ועלינו לכיוון תל אל פול. תל אל פול, מה שראינו, ראינו הוטל די חשוף, עם בית בלתי גמור. לימים נודע לי שזה היה הווילה הבלתי גמורה של חוסיין. הוא בנה אותה באמת ברום הרכס, שהוא רואה מהמקום, הוא רואה גם את ים המלח וגם את הים התיכון. זה פשוט מקום מדהים, מקום תצפית מדהים. אבל
לווילה של חוסיין היו רק גגות, שלד של גגות, וכשעלינו לכיוון התל הופיעו טולרים ירדנים, 2 טולרים, אני זוכר, ראיתי אותם, שהם פוגעים באמלים שהיו לצידנו. אהוד שני, לצערי, בוגר פנימיה, ובאמת איש מופת, נהרג לשמאלי, 2 אמלים נפגעו. אנשי הצנחנים לא ידעו עד לפני מספר חודשים שאהוד שני נפגע מטולרים. חשבו שהוא נפגע מכוחותינו, חשבו שהוא נפגע מפטונים, ורק באיזשהו כנס שהוזמנתי אליו, סיפרתי להם על האירוע, וכך הם למעשה התוודעו לזה שאהוד שני נפגע מ2 טולרים, הם נעלמו מיד מאחורי הרכס. עלינו על תל אל-פול, אני הייתי הראשון שעלה על תל אל-פול, עם המג"ד, שטנגל. משם קיבלנו משימה לכבוש את רמאללה, ונסענו בשיירה, פשוט בשיירה, טנקים מלפנים, זחלמים מאחור. הייתי הטנק הראשון שנכנס לרמאללה, לא היו שם קרבות מיוחדים. בכלל, 6 הימים זה היה טיול שנתי לעומת מלחמת יום הכיפורים שניכנס אליה יותר מאוחר. לאחר מכן קיבלנו כפלוגה, כפלוגת צנטריונים, קיבלנו פקודה לנוע לכיוון רמת הגולן. שם המלחמה התחילה כיומיים לאחר תחילת המלחמה בסיני ובגדה. וכשהגענו לצומת גולן, אחרי שחצינו את שכם וג'נין על זחלים, על זחלים, עצרו אותנו בצומת גולן, ושם אמרנו שהמלחמה הסתיימה. לאחר שהמלחמה הסתיימה, חזרנו ליחידה, הבריטים הוציאו את הטנקים חזרה לבריטניה. בוא נעשה רגע הפסקה. זו הייתה מלחמה ראשונה שלך? לא. זו לא הייתה טבילת האש הראשונה שלי. טבילת האש הראשונה שלי הייתה בקרב על המים. בקרב על המים הייתי מ"מ במסגרת חטיבה 7. חטיבה 7 נפרסה מתל דן לאורך הגבול הסורי עד אחרי מחניים. למעשה עד אלמגור. ושם אני הייתי עם מחלקת טנקים בתור מוצב או יחזות שנעזבה, שנקרא נוטרה, מדרום לגדות. ישבנו שם מספר שבועות, והיה, אני חושב, בסביבות מרץ 66, אם אני לא טועה, מרץ-אפריל 66. הקרב על המים היה קרב מאוד, כלומר, זו הייתה טבילת האש הראשונה, כי אנחנו שם היינו 3 טנקים, ובעמדה היה איזשהו תותח 40 מילימטר של אחד מחבריי, שהכרתי אותו מהילדות, והיה ריטואל קבוע, היו יוצאים סיורים, לפתוח את דרך הפטרולים, והיו יוצאים חקלאים לאבד את הקרקעות, את האדמה ליד הגבול. הסורים היו יורים, אנחנו היינו עולים לעמדות ויורים חזרה, וזו הייתה תפילת האש, והיו אחר כך מפגיזים אותנו, היינו נכנסים לתוך הטנקים, וזה היה ריטואל יומיומי. אני כנער בילד, הייתי בכיתה י"א, כיתה י', זוכר שהיינו עומדים בצד המזרחי של הקיבוץ, ורואים את הנוטבים של הטנקים. כן. אז אם כך אנחנו היינו, זה יוצא נוטרה, יוצא למעשה צפונית מהילד, כי ממש זה דרומית לגדות טיפה. לא, צפון לגדות ודרום לגונן. דרום לגדות. לא, דרום לגונן וצפון לגדות. לא, לגונן, נכון. לגונן, סליחה, נכון. צפון לגדות, דרום לגונן התכוונתי, נכון? על הכביש שעולה לרמת הגולן, נכון. אז זו הייתה טבילת האש הראשונה שלנו. אני זוכר שבתום הקרב המים זה סיפור אחר, אבל אני לא אכנס אליו עכשיו. טליק נתן לכל המשתתפים מין מדליה כזו עם מחזיק מפתחות, שכתוב התאריך, הקרב על המים, וכל זה, אני זוכר, עם סמל של השריון. היה מאוד יפה. לאחר מלחמת 6 הימים,
פיזרנו את היחידה למעשה, החזרנו את הטנקים לאנגליה לבצע שיפורים. אגב, אנחנו ביצענו בטנקים האלה כ-150 שיפורים, כולל הגדלת הבטן הטנק מ-48 פגזים ל-70 פגזים. עשינו המון שינויים, והבריטים קיבלו את כל ההערות שלנו בברכה, והם שינו את הדברים, הם עשו את הדברים, שינו בטנקים, והיינו מיועדים לקבל כבר את הטנקים המשופרים ונמשיך לנסות אותם. אבל בינתיים שלחו אותנו לקבל פיקוד על פלוגות. בחטיבה 7 אני קיבלתי פיקוד על פלוגה בגדוד 53 שהוקם מיד אחרי מלחמת ששת הימים, בפיקודו של שוהם, שלימים היה מח"ט 188. בן שוהם היה מג"ד, הקמנו בסיני את הגדוד, ואני הייתי מ"פ א', עודד ארז היה מ"פ ב', ושרמן היה מ"פ ג', בחר היה סמג"ד. קצין, בני קצין היה קצין המבצעים, בחר היה סמג"ד, בן שוהם היה מג"ד, וציפי, שלימים אשתו של עודד ארז, הייתה פקידת הלשכה. כך שזו הייתה מין באמת משפחה קטנה. בתקופה שלי בסיני ביצענו ניסוי מאוד מעניין של אווירות בחולות, ואני קיבלתי את הפיקוד על הניסוי הזה, עוד שהיינו בביר גפקפה. יצאנו מביר גפקפה עם טנקים, עם 4 טנקים, 4 זחלמים ו4 משאיות עמוסות בתחמושת, וניסינו לחצות את החולות לכיוון ברדוויל. מיד בתחילת הדרך המשאיות והזחלמים לא יכלו לחצות את הדיונות, ורק הטנקים המשיכו, וצוות ליווי של פיקוד דרום עם ג'יפים, עם גלגלי בלון, שיכלו לנסוע באמת על הדיונות, דיונות עמוקות. עלינו על דיונות של 50 מטר גובה, וגלשנו בדיונה של 50 מטר. אתה גולש, אתה צריך להיות מאוד מדויק ומאוד ישר, אחרת אתה או נכנס לשיפוע הצד או שאתה מתהפך. היה מסע מאוד מעניין של 4 ימים, כשליווה אותנו גם הליקופטר ומטוס סיור בפיקוד דרום, כי רצו לבדוק אפשרויות של גיבוי ותגבורת מציר לציר, מדרום למרכז ולצפון, וזו הייתה הדרך. בדרך מצאנו תחת הסוואה T-55 חדש מהניילונים, היה מוסווה, החבלנים בדקו אותו שהוא לא ממולכד, עיננו אותו וצירפנו אותו למסע שלנו. כ2 קילומטר לפני שהגענו לברדוויל, ממש לכביש, עדיין בתוך הדיונות, הלך לנו עיניה, סופי, באחד הטנקים, מהמאמצים האדירים, 3-4 ימים, מאמצים אדירים בחולות, ואז אתה לא יכול להגיע עם משאיות לשטח, הביאו לנו מליקופטר עיניה סופי, וככה למעשה תיקנו את הטנק ויצאנו לימת ברדוויל עם כל הטנקים. אז זו הייתה חוויה באמת מעניינת ומיוחדת. לאחר מכן חטיבה 7 עלתה לרמת הגולן. עלינו עם גדוד 53 בחטיבה 7, גדוד חדש להזכירכם, לרמת הגולן. אני קיבלתי את המשימה להיות במרכז רמת הגולן עם הפלוגה, הייתי במחנה האום ליד קונטרה. שרמן היה בדרום, בחושניה, ועודד ארז היה בנפח עם מפקדת הגדוד. אז מפקדת הגדוד ישבה בנפח, והמח"ט, גורודיש, ישב בקונטרה, שעוד הייתה בנויה שם במבנה מרכזי בקונטרה. היינו שם בתעסוקה, תוך כדי השתתפנו ביום השריון בחיפה, עם הטנקים של החטיבה. בזמנו היו ימי שריון, היינו בונים חניונים, גם בתל אביב וגם בחיפה, של טנקים, להראות את זה לכל עם ישראל. ואחרי השבוע הזה, היינו חוזרים לרמה. זה היה חטיבת 7, כן. אחרי 6 הימים, בפיקוד גורדיש, משמעת ברזל. כן. גורדיש בהחלט כולם פחדו ממנו. אני זוכר את הרעיון שהגעתי אליו, ששלחו אותי לחטיבה 7,
הגעתי אליו ללשכה בבוקר בביר גפגפה, ואני לא יודע אם זה סיפור לספר כסיפור מצולם, אבל אפשר אבל להוריד את זה, אבל אני במו עיניי ראיתי את הצדדים האפלים של גורודי, הוא היה קצין באמת גם משכמו ומעלה, היה מפקד, מנהיג, אין ספק, זה אי אפשר לקחת ממנו. אבל ההתנהגות האנושית שלו הייתה מתחת לכל ביקורת. אני זוכר שישבתי מולו, הביאו לו ארוחת בוקר, ובמו עיניי, אני לא בסיפורים, אני רואה שהוא תואם את הביצה, הביצה הייתה קרה, והוא זורק את הצלחת לכיוון הטבח. אני גם הייתי עד בקונטרה, שהייתי אצלו בלשכה, על הדיבורים מאוד בוטים לפקידות, ואני לא רוצה לחזור על שמות הגנאי שהוא קרא להם. זה היה באמת עקב אכילס שלו, וההתנהגות הזו כמובן גם הובילה לזה על הקשיחות שהוא בא להתנהג אל האנשים. כל המשמעת באמת הייתה מאוד דורסנית. היא לא הייתה משמעת, הייתה משמעת, יש משמעת ומשמעת, יכול לעשות משמעת מלטפת, אבל הייתה מאוד מאוד דורסנית. בכל מקרה, כשהייתי בחטיבה 7, לאחר כחצי שנה, נקראתי שוב ליחידה, כי הגיעו טנקים חדשים והיינו צריכים שוב לבחון אותם, ואז ירדנו עוד פעם לנגב, ועוד פעם ניסינו את הטנקים במשך מספר חודשים. החזרנו את הטנקים, קיבלתי מינוי להיות מ"פ בצמ"פ בגדוד 211 תחת פדלה, בשבטה. היינו 4 פלוגות, 2 פלוגות של קורס מפקדי טנקים ו2 פלוגות צמ"פ. כך שמצפ"פ החיילים עברו מיד לקורס מט"קים. המ"פים היו בריק, היה רבינוביץ' שלימים יצחק רבינוביץ', היה חיים ברק ואנוכי. והיה לנו גדוד באמת נפלא, מאוד אהבנו את מה שאנחנו עושים. אני העברתי צמ"פ, צוות מחלקה פלוגה, למחזורים שונים. ביניהם היו קצינים שבאו לעשות הסבה מחיר לשריון, היו אצלי בפלוגה כ3 חודשים. ובין הקצינים היו גם כאלה שאחר כך התפרסמו כאלופים. תכף אני זכר בשם. בכל מקרה, אחרי שכבערך שנה הגיעה חטיבה 7 להתאמן בשבטה. ואני זוכר שאני יצאתי עם גורודי, שהוא הגיע עם קומנדקר. אני יושב לצידו על המעקה. אתה יודע, היה קומנדקר, אתה יושב מפקד, ולידו מעקה שאתה יכול לשבת לידו. ועשיתי איתו סיור בשטחי האימונים של שבטה, הוא לא הכיר את השם, והכרתי לו את התרגילים השונים ואת הזה. שזה היה גם כן איזשהו סגירת מעגל, אחרי שהייתי מ"פ אצלו, הנה אני פה מדריך אותו ומראה לו את תוואי האימונים של צוות מחלקה, פלוגה, באזור האימונים של שבטה. שבטה היה אז אזור אימונים של השריון. גם שקורס קצינים אנחנו היינו בשבטה, ולאחר מכן גם בקורס מט"קים וצמ"פ היה בשבטה. לאחר התקופה הזו ב-211 נקראנו עוד פעם לתחש, ואמרו לו, הנה אנחנו תוך שנה צריכים לקבל את השבטנים, צריך להכין חומר הדרכה. ואז נקראנו, כל אחד מתפקידו הוא, נקראנו שוב לתחש, חיים ברק ואנוכי. ישבנו בתחש במשך חצי שנה ותרגמנו את הספרים מאנגלית לעברית, ספרי ההדרכה. אני תרגמתי את התותחנות וחיים ברק תרגם את הנטר. ובמשך חצי שנה, וגם עם התמונות והכנו שקפים, אז לא היה מחשבים, הכינו שקפים, נעזרנו במחלקת הדרכה. והעסק היה כל כך סודי וכל כך סגור, שאפילו לא נשאר לי ספר אחד. הדפסנו את הספרים והכנו את השקפים, הכל היה מסודר לקבלת הטנקים. ואז יום אחד, ואנחנו היינו מיועדים להיות המ"פים הראשונים של הטנקים האלה.
קורא לנו גורדיש בפברואר 70, ואומר לנו, חברים, הבריטים מחרימים אותנו, ולא מוכנים למכור לנו את הטנקים. ואמר, אבל תוך 5 שנים יהיה לנו טנק ישראלי. וזה למעשה הסיפור שהוליד את טנק המרכבה. אני קורא לזה הצ'יפטן שהוליד את טנק המרכבה. אני עשיתי איזו עבודה עם הנכד שלי, ככה קראנו למצגת הזו, עם סיפור של הצ'יפטנים. בסופו של דבר הבריטים לא מכרו את הטנקים האלה, והיום כל השריון מבוסס על טנקי מרכבה המעולים, טנק מרכבה 3 ו-4, שהם בין הטנקים הטובים בעולם. אולי זה בזכות הבריטים, אבל בכל אופן זה מראה על כושר באמת גם התכנון וגם הביצוע והיכולות של מדינת ישראל. לבנות טנק זה לא פשוט. טליק ראה בפני, חזונו של טליק היה להגן על הצוות. ולכן הוא אמר, דבר ראשון, אני רוצה את המנוע בחזית. וכך היום במרכבות המנוע נמצא בחזית, על מנת להגן על הצוות. הנהג יושב אחרי המנוע. וכל המיגון של הטנק מיועד להגן על הצוות. הטנק הזה נבנה לא תוך 5 שנים, לקח כ9 שנים, ואז הוא התחיל להיכנס לצה"ל, אז אני כבר הייתי במילואים. אני אחרי הרעיון הזה עם טליק, איבדתי קצת עניין והחלטתי שאני משתחרר. קיבלתי החלטה להשתחרר, זה היה בפברואר, וחיפשתי עבודה. אני הייתי אמור להשתחרר ב-15 לאוגוסט. לא ידעתי מה אני רוצה, לא ידעתי מה אני הולך לעשות. איזה שנה? זה היה בשנת 70, פברואר 70. אגב, לגמור את סיפור הצ'יפטן, צריך לספר למען ההיסטוריה שהבריטים קודם כל לא עמדו בהסכם. ודבר שני, הם כבר החליטו שנה לפני שהם אמרו לנו, הם החליטו לא למכור לנו בקבינט, לא למכור לנו את הטנקים. לא רק זאת, הם הגדילו לעשות, הם החליטו בקבינט שהם ישכנעו את האמריקאים גם לא למכור לנו את הפטונים. אבל הם לא ידעו שבאותו זמן כבר היו במקביל אלינו קצינים שלמדו על הפטונים בארצות הברית ובגרמניה. והפטונים אכן הגיעו. בששת הימים כבר השתתפו הפטונים, אבל הבריטים פשוט חיכו לקבל מאיתנו את כל ההערות שלנו, ואז לומר לנו שהטנקים, שהם לא מוכרים את הטנקים. אבל טליק, ברוב טובו, שכנע את האיראנים שהיינו איתם ביחסים מצוינים בזמנו, לקנות את טנקי הצ'יפטן. אז המשלוח הראשון של הצ'יפטן שיצא מאנגליה, הלך לאיראנים. אותו משלוח שהיינו צריכים לקבל, הלך לאיראנים. כל השיפורים שאנחנו הכנסנו לטנקים האלה. זה סוף הסיפור של הצ'יפטן. למזלנו יש לנו את המוח היהודי, ואין ספק שצריך להוריד את הכובע לטליק עם החזון שלו, ולטילן, המהנדס באמת הראשי של טנק המרכבה. הם אלו שהקימו את הטנק הזה, והיום כל צה"ל, כל צבא השריון, או גייסות השריון מבוסס על טנק המרכבה. אנקדוטה מהביקורים, אני זוכר שיחה של טליק על הטנק. יום אחד אמרו לי שמגיע, כל המטה הכללי מגיע לביקור אצלנו מחנה חסה, ואני אמור, הם באים באוטובוס, ואני אמור, רבין היה רמטכ"ל, אני אמור לעלות על האוטובוס ולבקש מכל אחד תעודות. הנפיקו תעודות מיוחדות לאלה שיכולים להיכנס ולראות את טנק הצ'יפטן, עד כדי כך זה היה סודי. ואז אני כסגן, אני זוכר, עולה על האוטובוס, הולך לרבין, רבין מוציא תעודה, אחר כך לדדו, אחר כך לטליק, אחר כך לשפיר, וכל המטה הכללי באותו זמן הם נכנסו, ואני הדרכתי אותם למעשה על הטנק, סיפרתי להם על הטנק ומה הוא מסוגלות לעשות, ואז רבין שואל לטליק, תגיד טליק, מה אתה מעדיף, חטיבת צנטוריונים או גדוד צ'יפטנים? אז טליק ענה מיידית, גדוד צ'יפטנים.
כי זה עניין של מחיר, כמה זה עולה, כמה זה עולה. זו הייתה התשובה, ככה הייתי מאוד שמח כמובן לתשובה הזו. כמובן הייתה כוונה רצינית של צה"ל לרכוש את הטנקים האלה, גם זה היה בהסכם. והבריטים, כבריטים, בגדו בנו בעניין הזה, כמו שהם בגדו ברבים אחרים במשך ההיסטוריה שלהם. אני רוצה להזכיר פה, כדאי הרעיון הזה נערך במסגרת תיעוד של לוחמי מלחמת יום הכיפורים בחטיבה 679. זה איזשהו מבצע שעורכים אותו בכל צה"ל כרגע, מפני שמלחמת יום הכיפורים לא ממש נחקרה. זה אולי הרעיון הראשון שאני מקיים מאז מלחמת יום הכיפורים, 46 שנים לאחר המלחמה. אז באוגוסט 70, ב-15 לאוגוסט 70 השתחררתי, ב-16 לאוגוסט התחלתי לעבוד בחברת בלקווד הודג' ישראל, שהיום היא קומסקו. סיפור מעניין, אני רויינתי, הייתי סרן אז, במדים, רויינתי על ידי אנגלי מאנגליה, שהוא היה מנהל בדירקטוריון של חברת האם בלקווד הודג'. בלקווד הודג' הייתה חברה שהייתה סוכנת הראשית של חברת טרקס בכל העולם. טרקס סיפקה ציוד מכני הנדסי כבד, שזה מסעיות, וזה היה בולדוזרים, שופלים, סקרייפרים, שהם ייצרו גם בארצות הברית וגם בסקוטלנד. טרקס הייתה חברה תחת ג'נרל מוטורס, שהייתה החברה הכי גדולה בעולם. ובלקווד ישבו באנגליה, ושלחו לראיין את איש המכירות שמצטרף לחברת בלקווד הודג' ישראל. המנכ"ל בבלקווד הודג' בזמנו היה מקס בורן, שהיו לו גם 10% בחברה. הוא יוצא סולל בונה, וכך הוא הכיר את בלקווד הודג' שהם היו גם באפריקה, והקימו את החברה בארץ בשנת 1963. לאחר הרעיון אמרו לי שהתקבלתי, אבל אמרתי להם, חברים, אני משתחרר רק ב-15 לאוגוסט, ולמזלי הם הסכימו להמתין, וב-16 לאוגוסט התחלתי את העבודה כעוזר להם, או סגן של מנהל המכירות, מנקס היה בזמנו. שנה לאחר כן מיד הייתי מנהל המכירות של בלקווד הודג' ישראל, שאני אומר, לימים הפך להיות קומסקו. ומאז ועד היום אני עובד בחברת בלקווד הודג', מה שהיה בלקווד היום זה קומסקו. אנחנו שינינו את השם לקומסקו בעקבות בקשת חברת האם ב-1975, לשנות את השם בגלל שהם עבדו עם מדינות ערב, אז היה חרם גדול על ישראל עם כל מדינות ערב. לא שזה עזר להם, אבל הם עשו עסקים עם עיראק, עם ירדן, עם מצרים, כך שהחלפנו את השם לקומסקו, Construction Machinery System. הייתי מנהל המכירות, הייתי סמנכ"ל, הייתי מנכ"ל מטעמם. ב-82 התמניתי למנכ"ל. גם פה יש סיפור מעניין על מלחמת לבנון השנייה. ולאחר מכן, אני בשנת 93, מרץ 93, אני רכשתי את מלוא המניות מחברת האם, כך שהיום אנחנו, המשפחה, הם הבעלים של חברת קומסקו. אנחנו פה מדברים על נושא הצבאי ולא על קומסקו, אז נחזור לעניין הצבאי. מיד אחרי השחרור התגייסנו לחטיבת מילואים חדשה שהוקמה מיד בדצמבר 1970, על מנת לסגור או על פי דרישה של פיקוד צפון, לעבות את כוחות השריון לרמת הגולן. כך שהיו שתי חטיבות מילואים שהיו מיועדות לתגבר את רמת הגולן בעת חירום, שזו חטיבה שלנו 679, שהוקמה במחנה מנסורה ליד יוקנעם, ובמחנה קורדני חטיבה 179,
שהייתה בזמנו, בששת הימים, חטיבה 45. חטיבה 69 הייתה חטיבה חדשה לגמרי, יוצאי חטיבה 7 ו-188. להזכיר שלחטיבה 188 הוקמה על בסיס גדוד 53, שעובר ל-188, בריל. הוא זה שהקים את חטיבה 188, והגדוד הראשון היה גדוד 53, שעובר מחטיבה 7, אני חושב שזה היה 68 או 69, וכך לאט לאט הקימו את יתר הגדודים את 74, את יתר הגדודים של חטיבה 188. איפה עשיתם את אימון ההקמה? אימון ההקמה הראשון היה בצאלים, במתווה שטנגל היה המח"ט הראשון, אהרון שטנגל. את אהרון שטנגל גם הייתה לי איתו היסטוריה גם בתחש, הוא היה סגן מפקד תחש, בכל התקופה של הצ'יפטינים, הוא היה גם כן שותף לעניין הזה. מנדי רום היה ראש תחש בזמנו, שהוא גם כן הוביל את הפרויקט. וכמינוי חירום, אהרון שטנגל קיבל את החטיבה 69, אימון הקמה הראשון היה בצאלים. אם אין אותו, זה היה בדצמבר 70 או 71. והמתווה היה חציית תעלת סואץ. מה התפקיד שלך היה בהקמה? אני הייתי סמג"ד בהקמה, סמג"ד, היו 3 גדודים. המג"דים היו אביגדור קהלני, המג"ד שלי, עודד ארז, חברי, וחיים ברק חברי, הם נשארו בקבע, ואני כמובן יצאתי מהצבא, וגם הם היו במינוי חירום, גם קהלני, חיים ברק ועודד ארז היו במינוי חירום, היו בפום, 3 היו בפום, וזה היה מינוי חירום, ואז הם באו למעשה להתאמן ולאמן את החטיבה, ואימון הקמה היה במתווה חציית תעלת סואץ בצאלים. במשך 3 שנים היינו בעוד אימון אחד גם כן בצאלים, ואפילו היינו בתעסוקות גם בגבול הצפון, בעיקר בגבול הצפון ובעמק הירדן, אבל בגבול הצפון אני שימשתי כסרן, כמג"ד הגדוד, לא לנו מג"ד, התקופה שלנו מג"ד, ואני הייתי המג"ד של הגדוד כסרן. אבל זה תעסוקות חי"ר. תעסוקות חי"ר, כן, כן, תעסוקות חי"ר, בט"ש. ורק לקראת המלחמה, לקראת יום כיפור, למעשה מונו מג"דים חדשים. משה הראל היה המג"ד שלנו, של גדוד 57. רן גוטפריד היה מג"ד של גדוד, אם אני לא טועה, זה היה 92, לא, היה גדוד, היה 57, 92 ו-289. אז רן גוטפריד היה מג"ד של 92, ו-289 היה בחור בשם שפר, שלא הכרנו, שממש הגיעו לקראת המלחמה. רק הראל הגיע אולי שנה לפני המלחמה על הגדוד, אני זוכר שהספקנו תעסוקה אחת יחד איתו. וזהו, נגיע למלחמת יום כיפור. מלחמת יום כיפור עבורי התחילה ביום כיפור עצמו. אני הייתי בביתי, גרתי בתל אביב, באזור של בין יד אליהו לגבעת בטיח, מה שנקרא היום דרך הטייסים. היו לי 2 ילדים, ערן ואפרת. ערן היה בן 4 ואפרת הייתה בת 2. ראיתי תנועה, היינו בבית בין 3 דירות, וראינו תנועה לא רגילה ביום כיפור, של רכבים צבאיים וכולי, ובשעה 2 שמענו את האזעקה. עם שמיעת האזעקה, כולם ירדו למקלטים, אני נשארתי, חיפשתי ברדיו, טלוויזיה, לשמוע אם יש משהו, אבל שמעתי ב-BBC בשעה 2 שפרצה מלחמה בישראל. מה שמוזר, שלאחר מכן התברר לי שהכוחות ברמת הגולן לא ידעו עדיין שהם הולכים למלחמה בשעה 2, לפחות בדרום. כששמעתי את האזעקה ואת ההודעה הזו ברדיו, הבנתי שמשהו קורה. לא היו טלפונים, לא היו פלאפונים, אז חיכינו 7 שנים לטלפון,
להזכירכם, שנת 73, רצתי, לקחתי את האוטו, נסעתי להוריי, גרו במרחק 5 דקות נסיעה ממני. כולם היו במקלטים, גרו בקומה רביעית, בדרך השלום. לקחתי מפתח, עליתי לקומה רביעית, והרמתי טלפון לחטיבה. בחטיבה מישהו ענה לי, אני לא זוכר מי, אמרו, תבוא מיד לחטיבה. לא ידעתי מה קורה, אבל הבנתי שפרצה מלחמה, והבנתי שתפסו אותנו מכנסיים למטה, לא מוכנים. כך אני הבנתי. חזרתי הביתה, עליתי על מדים, ב2:30 כבר יצאתי מהבית. טסתי כמו מטורף. באוטו שלך? באוטו שלי. אספתי בדרך את אמיר המרחבי, זיכרונו לברכה, שהיה סמ"פ מפקדה בגדוד, שהוא חבר ילדות שלי. התקשרתי אליו ואספתי אותו בדרך, בלי שהוא קיבל צו. ונסענו לרמת הגולן, כבישים היו ריקים. תוך שעה ורבע היינו בחטיבה, מחנה יפתח ליד ראש פינה. היה לך בנסיעה הזאת, זה מלחמה שנייה שלך. לא מלחמה ממש, כן, נכון, אחרי 6 ימים, כן. אחרי 6 ימים, היה לך איזה חששות, פחדים? לא, ממש לא. אני רציתי להגיע כמה שיותר מהר ולהיות בעשייה. זה מה שרצינו. אבל הבנתי שתפסו אותנו במצב תפסו אותנו לא מוכנים. אני אמרתי את זה לאמיר, תפסו אותנו מכנסיים למטה, כי אם התחילה מלחמה ולא גייסו אותנו כמילואים שאנחנו מיועדים לרמת הגולן, אז זה אמר לי כבר משהו. כשהגענו לחטיבה, אני פגשתי את אורי פעם ראשונה, כלומר, הכרתי את אורי כשהיה מג"ד 82, כי לקראת השחרור שלי, אני התעסקתי בהכנסת השוט קל. השוט קל, כלומר, לפלוגה של יוסי ניסים בחטיבה 7, בגדוד 82, וגם לימדתי אותם איך לתפעל את הטנק הזה, וזה היה אקורד הסיום שלי ב6 חודשים האחרונים שלי, אחרי שירדנו מנושא הצ'יפטנים. וכך שהכרתי את הטנק טוב מאוד, את טנק השוט קל. אבל החטיבה הייתה מבוססת על טנקי שוט מטאור ישנים, שעמדו לצאת להסבה ממש בחודש-חודשיים הקרובים. כשהגעתי לחטיבה אני פוגש את אורי אור, אני פוגש את המג"דים, את הראל, שהכרתי, את רן גוטפריד, הכרתי אותו כי הוא בוגר פנימייה, שני מחזורים מעליי, מהמחזור של ליפקין שחק ומתן וילנאי, ואנחנו ממתינים, כי הטנקים נמצאים תחת סככות. אני רוצה כאן להדגיש נקודה מאוד חשובה להיסטוריה, ש3 חודשים לפני המלחמה, אלוף הפיקוד חופי קיבל החלטה, בעקבות כוננות ובטיחות שהייתה לפני כן, קיבל החלטה להעביר את שתי החטיבות, את החטיבה שלנו מיוקנעם, ממנסורה, למחנה יפתח, שהיה מחנה בהכנה. היו בו רק סככות ותעלות פתוחות עדיין של חשמל ומים וביוב. היו מחסנים עם הזיווד, והתחמושת נמצאת במחסני התחמושת בכלל מחוץ למחנה. כך שעל מנת לזווד את הטנק היית צריך את כל הצוות. צוות של 4 איש, לזווד טנק, לוקח לזווד טנק 4-6 שעות, לעשות עבודה כמו שצריך. חיכינו בתסכול רב, כי לא היה אנשי צוות לא יכולנו לעשות שום דבר. ואנחנו עלינו על התדר עם ג'יפ סיור שעמד ליד מפקדת החטיבה, עלינו על התדר של חטיבה 188. וכבר שמענו את הצעקות ואת הבקשות ואת התחינות לקבלת תגבורת ברמת הגולן, מפני שהגדוד של עודד ארז, שהיה הגדוד יחידי בדרום רמת הגולן, כבר לקראת 5-6 גמר את התחמושת שלו. הוא ביקש תחמושת, והם נשארו בפגזים ממש האחרונים, והיו להם מלא נפגעים. אני רוצה להזכיר שבדרום רמת הגולן, מהאזור של קודנה והג'וחדר, חדרו 2 דיוויזיות. המאמץ העיקרי של הסורים היה מקונטרה דרומה, ולא מקונטרה צפונה. בקונטרה צפונה תקפו דיוויזיה אחת, אבל המאמץ העיקרי היה בדרום.
החטיבה 188 עם שני גדודים, גדוד 82 שסופח לחטיבה 188, כי חטיבה 7 קיבלה גדוד 74 שישב באזור הבוסטר, באזור צפונית לקונטרה. על מנת לא להזיז כוחות, הצליבו בין הכוחות. החטיבה 74 בפיקודו של נפשי נשארה עם חטיבה 7, וחטיבה 82, וגדוד 82 סופח לחטיבה 188. גדוד 82 עלה בסיני יומיים לפני כן, יום לפני כן, ביום שישי. חטיבה 7 עלתה שבוע לפני כן עם הגדוד 77, בגדוד של קהלני. שבוע לפני כן, כך שהם ישבו כבר ברמת הגולן. וגדוד 82 עלה על טנקים של חטיבה 179 במחנה פילון. כך שהמילואימניק של מחנה פילון שהגיעו למחנה פילון לא היה להם טנקים. ואז הם ירדו, אנשי הצוות, לצומת גולני, למחנה נפתלי, לעלות את הטנקים. זה סיפור בפני עצמו, אבל נחזור לחטיבה. המתנו די מתוסכלים, ואני שמעתי את עודד, חברי, בן כיתה שלי, שאת כל המסלול הצבאי עשינו ביחד, וגם כמובן כל נושא של הצ'יפטינים, היינו ביחד, זועק לעזרה, ואין מי שיעזור לו. מפקד החטיבה, בן שוהם, היה במחנה נפח עד שעות הערב, קיבל פיקוד על כל גזרות רמת הגולן, כי חופי יצא לפקוצות פקודות במחנה מטכ"ל. אולי בדיעבד זו הייתה שגיאה, אבל זה היה המצב. ורק לפנות ערב התפנה בן שוהם, מח"ט 188, שקיבל גם כן את הפיקוד חודשים ספורים לפני המלחמה. המח"ט היה פדלה לפני מלחמת יום כיפור, והעביר את הפיקוד לבן שוהם. עודד ארז גם כן קיבל את הפיקוד, וחיים ברק גם כן קיבלו את הפיקוד חודשיים-שלושה לפני המלחמה. על הגדודים, לא התאמנו עם הגדודים שלהם. גדוד 82 היה עם 4 פלוגות. פלוגה אחת, הפכו אותה לפלוגת תגבור וסיוע, בוא נגיד כוח עתודה, בפיקודו של זמיר, שהייתה פלוגה מבצעית של גדוד 82, ו3 פלוגות של 82, שחלקם היו עוד באימונים, היו בסינדיאנה, יחד עם חיים ברק. וחיים ברק באותו יום שבת אחר הצהריים קיבל פקודות להעביר תגבורת, אז הוא שלח פלוגה אחת לגזרה הדרומית של עודד ארז, ופלוגה אחד בפיקודו של צ'ס, ופלוגה אחת בפיקודו של משהו, זה שהיה בלבנון, בסיפור בלבנון. קאולי. לא. יום אחד שלנו אחר כך. אלי גבע. פיקודו של אלי גבע באזור הצפוני של תל פארס, כך שהוא נשאר עם פלוגה אחת, וכך למעשה הסורים כבר לפנות ערב הצליחו לחדור בדרום בכמה מקומות, מאזור ג'וחאדר, מאזור קודנה, בכמה צירים, ולמעשה תפסו את ציר הנפט בחלק הדרומי, ולא אפשרו אספקה, כי ציר הנפט היה ציר אספקה מרכזי. אי אפשר לנוע ברמת הגולן בכל מקום, רק על צירים ברורים. הציר הנפט היה ציר מרכזי, וכך חדרו הסורים במוצאי שבת. ואתם שומעים את זה ואנחנו שמענו שהסורים חדרו, אבל שמענו את הזעקות ואת הבקשות וכו'. לא תמיד האזנו, חיכינו לאנשי הצוות, וכל איש צוות שבא, למעשה התנפלנו על אנשי הצוות. אנשי הצוות התחילו להגיע יותר בכמויות, לקראת השעה 11-12 בלילה. רק כאן אנקדוטה, הצו הגיע אליי הביתה ב-12 בלילה, באותו יום. כך שכולם חיכו לצווים וקיבלו, הגיעו למקומות הריכוז, עלו על אוטובוסים, תהליך מאוד ארוך ומאוד מסורבל. בסופו של דבר הגיעו חיילים וציוותנו את החיילים לפי התפקידים. לא יכולנו לחכות לצוותים המקוריים, מפני שגם היה לחץ, גם מרפול שהיה מפקד האוגדה וגם מהפיקוד, להוציא כמה שיותר מהר מאוד טנקים לרמת הגולן. ואומנם המחלקה הראשונה שלנו עלתה בסביבות השעה 2 לרמת הגולן, בפיקודו של ניצן יוצר. והוא הצטרף באזור לחטיבה 179, באזור קצביה, הוא כבר פגש את הסורים במורדות של קצביה,
בלילה בשעה 2 לפנות בוקר. כלומר, הסורים כבר היו בדרך לכנרת, גם בצד הדרומי, ובלמו שם את הסורים. לפנות בוקר יצא הכוח המרכזי של החטיבה, כ-25 טנקים עם פיקודו של אורי אור. אני חושב שזה היה בסביבות או 5 או 7 בבוקר, לכיוון רמת הגולן, והפקודה שקיבל אורי אור זה לחסום את פתחת קונטרה הדרומית. אני עושה רגע הפסקה. אתה בסוף עלית על טנק. כן, רגע, אני אספר. אנחנו קודם כל דאגנו לזווד את הטנקים משהו יותר מהר בלילה. היו אנקדוטה שאני לא זוכר אותה, אבל מספרים לי שאני עשיתי את זה, שאני רואה שאנשים לא מתקדמים עם קבלת הנשק והציוד האישי, במחסנים עמדו המחסנאים והתחילו להחתים את האנשים. ואני עברתי במחסנים, זזתי להם את השולחנות ואמרתי, תנו להם את הנשק ותנו להם את כל מה שהם צריכים ללא חתימות. וכך קידמנו את המהירות של זיווד הטנקים. שלא לומר שאי אפשר לעשות בלילה תיאום כוונות, וכוחות שיצאו בלילה לא עשו תיאום כוונות, וגם אלה שיצאו לפנות בוקר לא יכולו לעשות תיאום כוונות, וגם לא עם תחמושת מלאה ולא עם זיווד מלא, וגם בלי אורות קשר, כך שאנשים יצאו עם מה שיכלו, מה שהיה באותו עת, יצאו על הטנקים. לוי מן פיקד וניהל את כל נושא של ההתחמשות וההתארגנות, וכשהמח"ט יצא עם 25 טנקים, עם הראל כמג"ד ושפר כמג"ד, הם נסעו לכיוון דרום קונטרה, עין זיוון, דרום פתחת קונטרה. ובי, אני זוכר שבערה לי אש, אמרתי, וואלה, אנחנו נפסיד. אבל אתה נשארת בימ"ח. אני נשארתי בימ"ח כסמג"ד, לא היו מוכנים לוי מן לא נתנו לצאת. לצאת אמר קודם כל תארגנו את הכוחות. אני זוכר את אחד המ"פים שלנו, וקס, בא אליי, וגם כן ביקש לצאת עם 2 טנקים, הוא היה מ"פ בגדוד. אמרתי לו, חכה, אתה לא יוצא עם 2 טנקים, תארגן לך לפחות 6-7 טנקים, ואז תצא כמ"פ. ואז הוא ארגן 6-7 טנקים, והוא יצא עם הכוחות, הוא השאיר את השר מ"פ להמשך ההתארגנות. ככה אנחנו נשארנו לסמג"דים. למרות הבקשות הרבות, באנו, נדנדנו ללוי שייתן לנו לצאת, הרגשנו שאנחנו הולכים להפסיד את המלחמה. הוא אמר, לא, אתם נשארים עד הטנקים האחרונים. ארגנו את הכוחות ואלינו, ובאמת אני עליתי עם הטנקים האחרונים של הגדוד ועם מפקדת הגדוד. היה קמב"ץ, ארטילריה, בזחלמים של הקמב"צייה, של ארטילריה ורפואה. התאגד עלה איתי. איך ארגנת לעצמך טנק? היה לי טנק של סמג"ד. היה טנק של סמג"ד, היה טנק מג"ד, היה טנק סמג"ד, ואני עליתי על טנק הזה. לא הכרתי את אנשי הצוות שלי, גם כן הם היו כאלה שציוותו אותם אליי. ועלינו על הטנק, נסענו בשיירה לכיוון ראש פינה, חצינו את ראש פינה, אנחנו רואים את הרמה האפופה בעשן, ואנחנו שומעים את ההתפוצצויות, אנחנו רואים את הילדים חוזרים מבית ספר, מנופפים לנו לשלום עם התלבושת בית ספר, ואנחנו חוצים את ראש פינה, בואכה גשר בנות יעקב, מגיעים לגשר בנות יעקב, אנחנו רואים שמכינים את הגשר לפיצוץ. פלוגת הנדסה מכינה את הגשר לפיצוץ. לפני 5 שנים הרציתי בפני החבורה הזו של הכינו את הגשר לפיצוץ, פלוגת הנדסה. ועלינו לרמת הגולן, ולא ידענו מה קורה ברמת הגולן. לא היה לנו שום מודיעין. בקשר שמעת? לא, בקשר לא שמעתי כלום, לא היה לי קשר. לא היה לי קשר עם החטיבה. כלומר, לא הצלחתי לגשר, יכול להיות שזה היה תדרים שונים. לא קיבלנו אורות קשר. היה לנו אורות קשר ביד. ואיכשהו אני עליתי, אני זוכר, ובבית המכס העליון עוצר אותי ג'יפ פתוח, ג'יפ סיור, יושב בג'יפ לימים תת-אלוף מן, שהיה סגן מפקד האוגדה של רפול, הוא אומר לי, תרוץ לנפח, הסורים בנפח. כך נודע לי שהסורים בנפח. כשאני הייתי בבית המכס העליון. אני יצאתי לקראת 12 בצהריים, אני חושב, זאת 11:30, 12 ממחנה יפתח.
והקרב הנפח היה בעיצומו, וזו הייתה תמונת המצב הראשונה שקיבלתי, וכשאני עולה על הציר, אני רואה שיירות של מסעיות וזחלמים, כולל זחלמים של מפקד אוגדה 40, יורדים מנפח לכיוון גשר בנות יעקב. ואנחנו עולים והם יורדים, בדרך עוצר אותי איזה סרן, גם קופץ לי לטנק, אומר, רוצחים אותנו בנפח. זה האינפורמציה שקיבלתי, וירד ונעלמו בעלה לכיוון גשר בנות יעקב. פינו את כל הרכבים הקלים וכל מי שלא מה לעשות, מי שלא היה טנקים, פינו אותם מנפח. אני החלטתי באותו שלב לרדת מהכביש הראשי ולהתקדם בשטח. ירדתי דרומה. כמה טנקים היו לך? היו בין 3 ל5 טנקים. את האגד השארתי בבית המכס לפריסה, ושם השארתי גם את מפקדת הגדוד עם הזחלמים, ואני המשכתי רק עם טנקים. אבל היה לכם קשר ביניכם? בטנקים כן. ניסיתי ליצור קשר עם, היה לי את התדר, את הקשר, היה לי קשר עם הסמח"ט, יותר מאוחר, אבל בזמן הזה עוד לא היה לי קשר עם המח"ט. ואני התקרבתי לכיוון מחנה נפח, בידיעה שהסורים בנפח, ירדתי מהדרך והתקדמתי בתנועה של תצפית ועקבות, כמו שלמדנו, עם חיפוי, טנק מחפש, עם זה, כך התקדם עוד נפח, ואני מגיע. הכל ביוזמה שלך? הכל ביוזמה שלי, בלי שום קשר. ואני רואה שאני מתקרב, טווח של קילומטר אולי, מנפח אני רואה טנקים סורים באגף, אליי, חודרים לכיוון נפח. ואני מתקרב לכיוון ציר הנפט, ואני מתחיל לנהל אש עם הטנקים באגף. אני מגיע לציר הנפט, הייתי דרומית לנפח, ואני רואה טנק הפוך, צנטוריון הפוך, ועומד איש צוות עם דגל צהוב. לימים הבנתי שהוא היה טען, ואומר לי, ואני שואל אותה מה קורה, מי בתוך הטנק? הם אומרים לי, זה המח"ט וקצין האג"ם, בן שוהם ובני קצין. רק לומר פה, בני קצין היה חבר, היינו יחד מדריכים בקורס מפקדי טנקים, היינו באותו חדר, בן שוהם היה מג"ד שלי בגדוד 53 בחטיבה 7, והיינו מאוד קרובים, וזה היה בהחלט איזושהי צביטה רצינית בלב באותו רגע שנודע לי העניין, אבל אני המשכתי לנהל אש עם הסור, עם אותו מקום. ניסיתי בקשר לקרוא ל-18 אז, אני לא זוכר, וזה שבואו לחלץ את הצוות והטנק. ולפתע אני רואה ששיירה של טנקים, 14 טנקים, דוהרת על ציר הנפט מדרום, כי הסורים באו גם כן מדרום, כלומר הם הגיעו יותר מזרחית מציר הנפט, על הציר של ציר הנפט, והודיע לציר הנפט, באים בדהירה לכיוון שלי. אני עוצר אותם, אני מתקרב למי שהוביל, מתברר שזה היה סחר מ"פ שהכרתי, שהוא היה החניך שלי כנראה בקורס מת"קים או משהו כזה. הבחור מחיפה, ואני שואל אותם, לאן אתם רצים? הוא אומר, המ"פ נהרג, איז'ו היה גם כן חניך שלי בקורס מפקדי טנקים, הכרתי אותו טוב, בחור מעולה. הוא נהרג, והם לא ידעו בדיוק מה לעשות, הם נמלטו ממש משדה הקרב, עצרתי אותם וצירפתי אותם אליי. הכנסת אותם לקשר? אמרתי, אתם איתי, אתם לא זזים לשום מקום. אני... יצרת גדוד בעצם. אני למעשה באותו ערב, בהחלט עם הכוח הזה, 14 טנקים וה3-5 טנקים שהיו לי, ועוד טנקים שאספנו שהם במשך יום הלחימה הזה התפזרו מהכוחות שלהם, והם גם חלק נפגעו, אספנו את הצוותים, והקמנו למעשה גדוד, כלומר חיפשתי מ"פים, חיפשתי מ"מים, אמרתי אתה תהיה מ"פ, אתה תהיה מ"מ, וכך אספנו את האנשים ודיברנו איתם, והיה מ"פ, היה ברק סלע, חנן אנדרסן, וחגי כהל. אבל עוד לא היית מקושר לחטיבה. וחגי כהל לא היה מ"פ אצלי בחטיבה, לא היה מ"פ אצלי בגדוד. ברק וחנן אנדרסן לא היו
לא הכרתי אותם מהשירות הזה, אבל את חגי אני הכרתי, אני ידעתי שהוא היה קצין מצטיין ובאמת גבר לעניין, אחר כך אספר לכם את הסיפור שלו, וכך צירפתי אותם אליי לקוח, ואז יצרתי קשר, פגשתי את הסמח"ט, הוא אמר לי, אתה יכול לקחת כל טנק שאתה יכול לקחת, תיקח. לב אימן. לב אימן. ולקחתי, באותו ערב התארגנו שם בחורשה ליד נפח, ממערבית לנפח, ארגנו 24 טנקים. מתי פעם ראשונה? ואז התברר לי בבוקר שאני חצי מהחטיבה, 24 טנקים. אבל מתי פעם ראשונה דיברת בקשר עם אורי אור? עם אורי אור דיברתי בערב, שהייתי על הטנקים עם 24 טנקים, אמרתי אני פה עם כך וכך, עם כוח כזה וכזה, ואמר לי, תתפסו עמדות על הציר שיורד לגשר בנות יעקב. אז רק ביום ראשון בערב, פעם ראשונה אני מדבר עם אורי אור. אתה במסגרת חטיבה. נכון, נכון. זאת אומרת, כל ראשון... להזכירכם שבאותו זמן, מה שאנחנו יודעים היום, אורי אור עם שני מג"דים, 25 טנקים, יושב משעה 7-8 בבוקר בדרום קיונטרה, באזור עין זיוון, ואין מלחמה שם, הוא לא רואה סורים. הוא לא רואה סורים, אבל המלחמה מתנהלת על ציר הנפט. מלחמת פנים אל פנים, כאשר בן שוהם כמח"ט מצא את עצמו בלילה מקוטר משני צדדים על ידי הסורים. והיה צריך לרדת כמעט עד הכנרת, לרדת ולעלות חזרה דרך נפח, נכנס לציר הנפט, ואני זוכר גם דיבור שאני שמעתי בקשר שהוא מבקש תגבורת על ציר הנפט והוא לא מקבל אותה. והנה אני פוגש את בן שוהם בשעה 2:30 אחר הצהריים, כאשר למעשה, אם אתה מסתכל על זה בצורה סימבולית, אנחנו קיבלנו אחריות, חטיבה 188 בלמה את הסורים עד נפח. ביצעה את משימתה בצורה מעולה, ושהם היו באמת, עלו עליהם 800 טנקים. 2 דיוויזיות, 800 טנקים, הם היו כולה 67 טנקים. כל החטיבה 188, כאשר גדוד אחד, בכלל לא של 188, לא אורגני. לא משנה, כולם נלחמו כמו אריות. כולל המפקדים ואנשי הצוות, הם עשו עבודה נפלאה. ואפשרו לנו למילואים לעלות ולפגוש את הסורים בנפח. ומהרגע שאנחנו הגענו, שאנחנו תפסנו את הפיקוד על מרכז רמת הגולן, אנחנו רק למעשה דחפנו את הסורים, בלמנו אותם ודחפנו אותם אחורה. היו קרבות בלימה. בעצם ביום ראשון, בלילה, הכל ביוזמה שלך, היה לך 24 טנקים. נכון מאוד. מסודרים במבנה של גדוד. חלק מהאנשים לא הכרתי, אבל אספתי את כולם. ודיברתי עם כולם ונתתי כל אחד מה התפקיד שלו. יש לך מינוי של מג"ד? לא ידעתי שום דבר. אורי, ביררנו את הסיפור הזה, כי אורי אמר, מיניתי אותו למג"ד, אמרתי לו, אורי, רק לפני כמה שנים אמרתי, אורי, אתה לא מינית אותי למג"ד. אני אומר, טוב, אני אמרתי לסמח"ט, אבל בסדר, לא חשוב. אבל בסדר, אני התייצבתי אצלו ומאוד שמח, מפני שקודם כל הוא לא הכיר אותי, לא הכרנו בסדיר, לא היינו בסדיר. באתי לשם כקצין בתחש, קיימנו שם השתלמות על טנק השותקל, וזה במסגרת הזו לא של מפקד ופקוד וכו'. וזה שהייתי עם 24 טנקים, אני מופיע לו עם 24 טנקים, הוא מאוד שמח, כי שני המג"דים, או בוא נגיד 3 המג"דים נפגעו ביום הראשון. בהתקפה בצהריים, כשהסתבר לפיקוד צפון שהסורים נמצאים בנפח ולרפול, שהסורים נמצאים כבר, מפנים את אורי אור, אומרים לאורי אור, תעזוב את עין זיוון ותרוץ לנפח, כי הסורים בנפח. בינתיים, במשך כל שעות הבוקר, שטנקים שלנו עולים, רפול עוצר אותם על הציר לנפח ומכניס אותם לציר הנפט, כולל את המג"ד רן גוטפריד. הוא היה עם 9 טנקים, הוא עלה להם לעמדות באזור נפח, הוא לא האמין שהוא רואה את הסורים, ואחרי פגז שני הוא נפגע, הוא אומר שהוא נשרף ועף מהטנק.
וחילץ את עצמו ברגל, כך שהוא נפגע. הראל נפגע, גם כן בהסתערות הזאת, וגם שפר נפגע. אורי נשאר בלי מג"דים. ואז מינו את אמנון רימון סמג"ד, שהיה של מסע של גוטפריד, ואז היה אמנון רימון, אני והראל שהצטרף, הוא נפגע, הנהג שלו נהרג, אבל הוא הגיע ברגל לחטיבה, לאזור נפח, הוא פינה את עצמו ברגל, והיינו 3 מג"דים באותו לילה. הראל, שהוא תפס עמדות באזור דלמיה, אמנון רימון, שתפס עמדות באזור המחצבה, ואני במרכז ביניהם, באזור מה שהיום נקרא הקמת, המטווחים, הקמת. בצד המערבי של ציר הנפט. בצד המזרחי של ציר הנפט. בצד המזרחי, לפני סינדיאנה, בדיוק. כן. כשאני עליתי בבוקר לעמדות, אחרי שישבנו כל הלילה בתוך הטנקים בכוונה להגן על הציר שיורד לגשר בנות יעקב, כי לא היה אף אחד אחרינו, לא באותו יום ולא יום למחרת. לא היו טנקים, לא היה יותר טנקים ולא היה אפילו כוחות חי"ר מאחורינו. ולפנות בוקר אנחנו עולים לעמדות. אתה בלילה, שדיברת עם אורי אור. יושב בטנקים, מפזר בפריסה, הגדוד פרוס. הוא כבר ידע, נתן פקודות. לא דיבר הרבה, לא נתן פקודות מצב. בלילה אמר רק, אתם אחראים על הציר שיורד לירדן, כך פרסנו משני צידי הכביש. פרסתי את הגדוד, וכך היינו כל הלילה במתח, שהסורים, לא ידענו איפה הסורים, לא ידענו אם יבואו, ינסו לפרוץ בלילה. לא היה לנו אמצעי יריית לילה להזכיר, שום אמצעי, ולהם היה. לסורים היה אינפרה אדום, לסורים. ולמזלנו, הסורים לא לחמו באותו לילה, הם לחמו בלילה הראשון, אבל בלילה השני כנראה הם התעייפו, הם הלכו לנוח. אבל בבוקר, עם שחר עלינו לעמדות. כשאנחנו עולים לעמדות, כאשר הראל משמאלי, אמנון רימון מימיני באזור המחצבה, אנחנו עולים לעמדות, אנחנו פוגשים את הסורים בטווח של, מסינדיאנה אלינו, בטווח של 400-500 מטר. והסורים היו בהסתערות, בתנועה אלינו, ואנחנו תופסים עמדות ומתחילים לראות כמו מטורפים, כמו במטווח. בטווחים קצרים של 400, והטווחים האלה מתקצרים, מ-400 מטר ל-300, ל-200, ל-50, ואנחנו מוצאים את עצמנו שסורים חולפים חולפים בינינו וחוצים מאחור. ואז אני מקבל ידיעה מחגי כהן שהסורים עוקפים אותנו מימין. מה שהסתבר לי יותר מאוחר, אבל תוך כדי הקרב, שאמנון רימון לצערנו נהרג וכל הכוח שלו שם התפזר והסורים הצליחו לעקוף. ואמרתי לחגי, תפנה את כל הפלוגה שלך לכיוון מערב, לכיוון הסורים, וכך למעשה בלמו את הסורים מלאגוף אותנו. באותה סיטואציה אני זוכר את הטנק הנ"מ של הסורים, 4 קנים, איך הוא נקרא? משהו, 100... ZSU 23 כפול 4. 23 יכול להיות כפול 4, 4 תותחים, ZSU. בכל אופן, אני זוכר את הטנק הזה, ואני רואה שהוא נוסע ככה לו בשלווה, מימיני. אני זוכר, הפניתי את התותח, הוא חטף ממני פגז שהוא עלה באוויר. היה מין מראה סוריאליסטי כזה, הוא נוסע תותח נ"מ, נוסע בשטח, גלוי כולו, וכך השמדנו אותו. ירינו, אני חושב שאנחנו השמדנו 10 טנקים. ירינו כמו מטורפים. ובלמנו את ההתקפה הזו. ולאחר הבלימה של ההתקפה, הסורים התחילו לסגת. ואז לאט לאט יסגנו את הסורים ותפסנו עמדות על סינדיאנה. באותו יום... היו לך נפגעים? היו לי נפגעים בהחלט. אבל אני לא יודע להגיד לך מי ומה כרגע. אבל שמעת בקשר. אבל בהחלט כן ראיתי, לא רק שמעתי, ראיתי בעצמי. עלינו לעמדות באזור סינדיאנה. כשישבנו באזור סינדיאנה, הרגשנו כבר כאילו שאנחנו כבר יותר מנוסים, כבר יותר ביטוחים, ואנחנו רואים את הסורים
זה היה לקראת צהריים, אחר הצהריים, רואים את הסורים נסוגים לכיוון רמתניה. והראל נמצא משמאל, בינתיים הכוח של אמנון רימון התפזר, ואנחנו שני גדודים, ואנחנו יורים על הסורים, גם מסינדיאנה. אני ישבתי ממש על נקודת הטריג, במשך יומיים ישבתי על נקודת הטריג הזו, של סינדיאנה, המקום הכי גבוה, גם מקום שרואים אותי. כולם הסתדרו מימין, הסתדרו לפי הפקודות מימין ומשמאלי, וירינו על הסורים. תוך כדי זה שאנחנו יורים על הסורים והם בנסיגה, אנחנו חוטפים ארטילריה לא מהעולם הזה. האדמה רועדת סביבנו באותו יום שני. ולאחר הצהריים מוציא אורי פקודה, רוצים להתקפת נגד ולכבוש את רמתניה. ואנחנו יוצאים להתקפה שני גדודים, הראל ואנוכי. אנחנו יוצאים להתקפה, שבשלב ראשון הראל היה בחיפוי, אני גולש מאזור סינדיאנה, ומשמאלי היה חגי כהל. איך שאנחנו ירדנו, הוא חטף טיל מהאגף ונהרג. חגי כהל, גבר רציני, קצין מצטיין, והמשכנו בהסתערות. כל זמן ההסתערות באגף חטפנו טילים מהאגף, הם ישבו באזור הקלות. ישבו שם גדוד או חטיבת קומנדו, שהתחפרו על הקלות. באזור יוסיפון שם. אחרי יוסיפון, וחטפנו טילים, כל היומיים הבאים חטפנו טילים מהאגף. הם לא טופלו על ידינו משום מה, לא בארטילריה ולא... אגב, אני רוצה לציין שלטובתנו לא הייתה שום ארטילריה. בכל רמת הגולן היו 44 קני ארטילריה, וכולם היו לטובת חטיבה 7. מולנו היו 1,100 קנים סורים. פשוט האדמה רעדה סביבנו. ותוך כדי הסתערות, היה להם כנראה קציני תצפית מעולים, נפגעו לנו גם טנקים מארטילריה. ואיך שאנחנו מתחילים לעלות ברמתניה, אני שומע כולם מדווחים, עמוס בן דוד, הראל, נגמרת להם התחמושת, והם מסתובבים וחוזרים. ואני ממשיך בתנועה, ואני מגיע כנראה עם שני טנקים, וטנק אחד נעלם, אני מגיע לבד לאוכף של רמתניה. כשאני מגיע לרמתניה, אני רואה, רק להסביר, רמתניה זה מקום שולט על כל הסביבה, שולט על חושניה, על דרום רמת הגולן, שולט לכיוון מזרח, דרומה ומערב. ואני בין הכפר לבין התל החשוף, ואני רואה טנקים נסוגים מהתל, מסעיות, נגמשים, וכנראה קציני התצפית. אני רואה להם גם בנקל, ואני רואה עוד כמות של 10 טנקים באזור חושניה. אזור חושניה זה בטווח של 800,000 מטר, ואני מתחיל לראות עליהם כמו במטווח. ואני כל פגז אני פוגע. טנק לבד? טנק לבד. לא ידעתי שאני לבד, אבל אחר כך הסתבר שאני לבד. אבל בדיעבד הייתי לבד. ואני פוגע בלפחות 18 טנקים. כל העסק הזה כולם כיוונו אליי, הייתי לבד שם, כיוונו אליי. ואז אני מרגיש פגזים חולפים לי מימין ומשמאל ומעל הראש. ופגז אחד אחרי כמה שניות חודר בין הטובה לצריח. אני מרגיש מכה חזקה ברגל, השריר שלי שותק, חטפתי רסיס שלא פצע אותי, אבל שיתק לי את השריר. אני אחר כך חשבתי איך זה לא פגע בראש של התותחן, כי הראש של התותחן ממש צמוד לרגל. אני בלמתי למעשה את הרסיס הזה. הטנק השאר שלנו נפצע קשה בגן שלו, חצי הגן שלו ירד. הוא היה שמן, איש ישיבות ההסדר, סעיד שמו, גבר לעניין. לא הכרתי כל כך את כולם, אבל הבחור התנהג בצורה נפלאה. הוא אמר, עזבו אותי, תברחו. ככה הוא אמר, עזבו אותי, תחלצו את עצמכם. הפגז חדר? חדר והעיף את כל הרסיסים, והתחיל הבעירה בטנק.
את הטנק, הנהג הצליח להיחלץ, הוצאנו את התותחן, ואני יחד עם התותחן משכנו את סעיד מחוץ לטנק, היה כבד, זה היה פשוט למשוך אותו, להוציא אותו מהצריך, והסורים כמובן יורים עלינו, וגם ארטילריה. מוציאים אותו את הטנק, ובכוחות באמת אחרונים אנחנו מורידים אותו לסיפון, ומהסיפון לאדמה, ואז כל אנשי הצוות האחרים היו ציפלונים, אני גבוה, 1.80 וכמה אז, 84, ואני עוד רגיל לסחוב פצועים מהתקופה שלי בפנימיה. וסחבתי את כל הכובד הזה עליי. הלכנו לאורך הגדרות של כפר רמתניה. וכשאנחנו יוצאים מהכפר, אז הלכנו איזה 500 מטר, והארטילריה רודפת אחרינו. אני רואה את הראל מתחיל להסתובב. אני לא זיהיתי שזה הראל, אבל בזמן 500 מטר נופפתי להם, ואני רואה שהוא מתקרב אליי, הראל, ברוב באמת טובו ואומץ ליבו, התקרב אלינו, והעלינו את הפצוע לטנק, וכך חולצנו. כל החטיבה הייתה כבר בהתארגנות באזור נפח, צפונית נפח, ציר קטקום ליד השיפון, אתה יודע, בהצטלבות של השיפון ויוסיפון, ושם התארגנה החטיבה. הגעתי כנראה, הורדנו את הפצוע מהטנק ופינו אותו, את סעיד. אגב, סעיד בילה איזה 7 חודשים בבית חולים, ואני זוכר שביקרתי אותו מספר פעמים. נפגשנו לפני כ5 שנים, הוא רב והוא גר בבני ברק, הוא רב מורה באשדוד, יש לו ילדים, ועדיין סובל מהפציעה שלו עם חגורות, והפציעה שלו עוד לא עזבה אותו כל השנים האלו. ואני מגיע לזחלם של אורי, לא, חיפשתי מישהו, אגב, שיראה את הרגל שלי, צלעתי ושיראה, אבל לא מצאתי אף אחד, לא משנה. אני מגיע לזחלם של אורי, אורי אומר, תחכה פה, תנוח, תכף אנחנו עושים, ואז לוי מן, מה אמר, הכנתי לך טנקים. ואז אני ניגש, לוי מן, איש מסודר, הגן את הטנקים, אספנו שוב פעם את האנשים, הסתכלתי לאנשים בעיניים. באזור הזה? באזור של קטקומבה, באזור של צומת שיפון יוסיפון. עין זיוון ליוסיפון. ושם לאורך הכביש, שם התארגנה החטיבה. כל החטיבה. ובריטואל של כל יום היינו הרי מסתכלים בעיניים מי נשאר, ומי שנשאר היינו ממנים, מ"פים וסמ"פים ומ"מים, ועולים על הטנקים. ושוב אני מארגן את הכוח, עדיין ברק היה איתי, ברק סלע, חג הכל נהרג, ורמי בן זאב הגיע אליי להיות מ"פ, אני חושב שזה ביום הזה. רגע, חיים, אחרי הצהריים חילצת את עצמך ברמתניות. כן. 2 אחרי זה, 3 שעות, אתה פוגש את אוריו, כן. מקבל גדוד טנקים, כן. וכמג"ד מארגן גדוד. כן, כן. לא רק זה, אנחנו מקבלים משימה מיד, שאנחנו יוצאים למערב בלילה, בלי אורות, כבר בסביבות השעה 7-8 בלילה, כבר עלינו על הטנקים וקיבלנו משימה לתפוס עמדות באזור סינדיאנה. רצינו שהפעם אנחנו נהיה יותר קדמיים, כי אנחנו התחלנו להזכירך, באזור נפח ביום הקודם בבוקר, אבל בלילה תפסנו עמדות הראל, היינו 2 מג"דים. הראל תפס באזור דלמיה, שזה זה מזרחית, לתל שיפון, ואני תפסתי עמדות בסינדיאנה. אבל מה תפסתי? מחלקת הסיור שלנו הובילה את הגדוד בחושך מוחלט, ללא אורות וללא קשר. רצינו להפתיע את הסורים. הם היו עולים לנו על הקשר, היו יודעים להקן אותנו לפי הקשר גם כן. ותפסנו עמדות בלילה. כל המסלול הוביל אותנו יהודה וילק, ושימאלה מהגושרים. היו מחלקת הסיור. הובילו אותנו לעמדות והם חזרו חזרה לכוחות. רק שאלה, אתה מנהל את הגדוד
עובד מול המ"פים, או שכל הגדוד שומע אותך? כל הגדוד שומע אותי. אני עובד גם מול המ"פים, אבל הגדוד שומע, אני מדבר אל המ"פים, אבל כל הגדוד שומע אותי. זאת אומרת... עכשיו, כשאני מדבר עם כולם, אני עובר את כולם, כולם יודעים מי אני. כלומר, כשאני אוסף את כולם בערב, אנחנו אוספים את כולם, כולל אנשי הצוות. אנחנו אומרים להם, חברים, אנחנו עולים עכשיו לעמדות, למערב, בלילה, בחושך, לא מדליקים אורות, לא מדברים בקשר. כל זה נשמר בקפדנות עד שהגענו, עד הבוקר למעשה. כל הלילה לא דיברנו מילה אחת, והטנקים תפסו עמדות לפי התוכנית. כלומר, הצבנו את הטנקים בעמדות בלילה, ב9 בערב כבר התמקמנו בעמדות בסינדיאנה, הראל אותו דבר מצד שמאל שלי, מצד מזרח, וככה חיכינו בלילה בטנקים. עכשיו להזכירך שבלילה הראשון לא ישנו, בלילה השני לא ישנו, ולא אכלתם ולא אכלנו, ולא קיטרנו שחסר לנו אוכל וחסר לנו משהו, וזהו, האדנלין זרם, היינו, הקרב הזה ביום שני, באמת הכניס אותנו, אנחנו קודם כל היינו מאוד עייפים. ואני זוכר שהרמתי את המשקפת לעיניים, והייתי צריך להחזיק את האפפיים על העדשות של המשקפת, על מנת להיות ערני ולראות, לחפש את הסורי, לחפש את הסורי. היה קשה, אבל האדנלין באמת החזיק אותנו בערנות. וכבר ידעתם מה יש בשדה הקרב. וידענו, כן. וביום שלישי הרגשנו הרבה יותר טוב, אפילו מאשר בבוקר של יום שני כמובן, וביום שני בצהריים הרגשנו יותר טוב מאשר בבוקר, וכבר היינו מנוסי קרבות, ירינו המון, השמדנו המון, הרגשנו יותר בטוחים. לא שחששנו, אני חושב על עצמי, ביומיים האלה של הבלימה, 3 ימים של הבלימה, אם חששתי ממשהו, באמת בלי להגיד שאני לא יודע מה, אני לא גיבור גדול, ואני לא מנסה לצייר את זה ככה, אבל לא פחדתי לרגע שאנחנו לא נעמוד. זאת אומרת, הייתה לי אמונה שאנחנו מאומנים מספיק, אנחנו יודעים מה שאנחנו עושים, ואנחנו ננצח. אנחנו עומדים כמו במטווח, ויורים, ופוגעים, אם תבוא, בלי תבוא, פוגעים, והסורים נסוגים. אז כשאתה רואה את הסורים נסוגים ביום הראשון, אתה מקבל יותר ביטחון. אנחנו תופסים עמדות יותר קרובות, נלחמים על זה יום שלם, בין נפח לסינדיאנה זה כולו קילומטר. על הטווח הזה נלחמנו יום שלם, והעדפנו את הסורים שהם היו באמת בכוחות עדיפים עלינו, והשמדנו 10 טנקים. אני חושב שאני, התותחן שלי אישית, השמיד באותו יום כ-25-30 טנקים בקלי קלות. טווחים קצרים, וזה היה ירי מהיר, לא הייתה בעיה. הבעיה רק שלא היינו צריכים כל פעם לעצור בשביל להעלות תחמושת מהבטן. כי לך צריך כל 9-10 פגזים, 11 פגזים, היה לנו בצריח, משהו כזה. באותו יום שלישי בבוקר, עם שחר, אנחנו רואים שהסורים מתחילים לגלוש מרמתניה. אני חשבתי שצריך להמתין להם שיתקרבו יותר, אבל הראל פתח באש קודם, ואז עלינו לעמדות ופתחנו לסורים באש בטווחים של 2,500-3,000. אין ורדה, שזה היה בתווך, זה היה בטווח של 2,100, 2,200, 2,150, 2,200. הם הצליחו להגיע עד אין ורדה. הם לא הצליחו לחצות באותו יום את אין ורדה. כלומר, היינו, בניגוד ליום הקודם, שנלחמנו בטווחים של 50, 100, 400 מטר, או באפס, פה הם כבר היו בטווח של לחימת שריון, טווח של 2 קילומטר ומעלה. ואנחנו יורים, ואנחנו, כל הסינדיאנה התרעדה מארטילריה. סינדיאנה גם הייתה, אנחנו חטפנו גם טילים מהאגף. ואנחנו עומדים לעמדה, אני רוצה להסביר פה את הנושא של הירי. היה קשה מאוד לעלות לעמדה, להישאר בעמדה הרבה זמן ולראות פגז שני. אבל מה שעשיתי, מה שתגענו, כשהיינו בסדיר, עם רם בן זוב, אמרתי לו, רמי, אתה מתקן ואני יורה. אני הייתי יודע לעמדה, יורה פגז אחד, היה עולה ענן אבק, והענן אבק הזה לא היית רואה את הפגיעה שלך, ויחד עם זה היית מגלה את עצמך. ואז הסורים, כולם היו מתפחים אליך. ורמי היה מתקן אותי, הייתי עולה לעמדה פעם שנייה, ומשמיד את הטנק בפגז שני. אותו דבר רמי, גם רמי היה עולה,
אני הייתי מתקן אותו, הייתי רק עם הראש מעל הרכס, וככה ניהלנו את האש, עד שרמי נפצע, לקראת הצהריים של יום שלישי הוא נפצע. אני באותו יום עד הצהריים החלפתי 5 טנקים. 3 טנקים שהתקלקלו, שלא היה להם או ירי או קשר, ו2 טנקים שנפגעו מהפגזה. ממש בזחלים וכולי, ואני רצתי בין הטנקים, חיפשתי טנק פיקוד, שיהיה לך 2 תדרים שיוכל לדבר עם המח"ט. המח"ט לא הרגיש בזה בכלל. הוא לא ידע בכלל שאני מחליף טנקים. אבל רק אתה עברת מטנק לטנק. רק אני עברתי מטנק לטנק. כל פעם צוות חדש. כל פעם צוות חדש. בטנק החמישי זה היה טנק שוט קל. עם צוות שלימים, הכרתי אותם, הם צוות נהדר. התותחן היה יוסי אולנברג, הטען היה מיכאל כהן, והנהג היה פרלה, משה פרל. אנשים נפלאים, אנשים שאני אוהב אותם כמו אחים או כמו בנים. עד היום אני קשור אותם באמת קשר דם, ואני חייב להם את חיי. צוות מקצוען מ-179, לא מהחטיבה שלנו. חצי מהגדוד שלי היה מ-179, אם לא יותר, בשוט קלים. והשוט קל היה טנק שאתה עולה כמו שאתה עולה מסיטרואן למרצדס. זה היה משהו אחר, עולם אחר. זה כבר לא מתקלקל, זה כבר נוסע, זה יורה, הוא מהיר, לא נתקע הילוך האחורי, לא זה. אתה יכול לתפקד כמו שצריך בטנק. וכך אנחנו השלמנו את היום הזה בקרב בסינדיאנה, ולא נתנו לסורים להתקרב מעבר לעין ורדה. ולקראת אחר הצהריים אנחנו רואים שהסורים מתחילים לסגת. הם די התיישו, כי ביום הזה, ביום שלישי הם עשו מאמץ אחרון לתקוף ולהגיע לנפח. כי נפח היווה למעשה צומת דרכים, ברגע שאתה שולט על נפח, אתה שולט על כיוון המעברים, 10 דקות מגשם בנות יעקב. הסורים בנפח, ביום ראשון בצהריים, זה היה איום קיומי למדינת ישראל. מפני שמאחורינו לא היה שום דבר. היה גשר מוכן לפיצוץ, אבל הם באו כבר עם אמצעי גישור. אנחנו הראינו על טנקים בסינדיאנה עם אמצעי גישור. טנקי גישור סורים. ובאותו יום גם ניסו לנחות עם קומנדו סורי מאחורי הקווים שלנו. חלפו מעלינו, תוך כדי הקרב, חולפים מעלינו מסוקים עם לוחמי קומנדו סורים, חולפים עלינו ולכיוון מעבר לשיפון ונוחתים בדלאווה ובאזור נפח. וגם סיירת מטכ"ל וגם סיירת של החטיבה השמידו 2 או 3 מסוקים. מסוק אחד היה באזור של חטיבה 7, אבל הם לא השפיעו בהחלט תוצאות הקרב. אני רוצה לספר פה על אנקדוטה ביום שלישי, לקראת השעה 9-10, התבקש אורי לשלוח כוח לחלץ את סיור חטיבה 7 ממסעדה. סיירת של חטיבה 7 עם נגמשים, נקלעו למערב של קומנדו סורי, צפונית לחטיבה 7 באזור מסעדה, בוקטה, באזור בוקטה, ולא היה מי שיבוא להציל אותם. ותאר לעצמך שהיינו צריכים לשלוח, שלחנו את עמוס בן דוד עם 3 טנקים, הוא כ3 טנקים, היה מ"פ באותו זמן, לחלץ את הסיירת של חטיבה 7. הוא נסע מהשיפון לבוקטה, מאחורי הקווים של חטיבה 7, והגיע לחלץ את חטיבה 7, את הסיירת של חטיבה 7. כשהוא הגיע לשם הוא רואה קומנדו סורי על הגבעות מסביב, יורים ועושים שמות בסיירת, היו להם המון הרוגים לסיירת, היו בתוך הנגמשים, ובעצם ההופעה שלו ובירי לכיוון הקומנדו, הסורים התפנו, חזר אלינו לכוח. הסיירת לא ידע, רק אחרי 25 שנה, הם באו לברר מי חילץ אותם. הם לא ידעו. ואז יום אחד הופיע אצלי במשרד, בחור, בסיירת 7, לא זוכר את שמו, הוא אמר לי, אורי אמר לי שאולי אתה זוכר מי חילץ אותנו, מי היה. אמרתי לו, בוודאי, זה היה עמוס בן דוד, שבא לחלץ אתכם. אז הוא אומר, אני יכול לפגוש אותו? איפה הוא? אמרתי לו, לצערי הוא נהרג בפריצה לסוריה. אבל באותו יום
רוני בן דוד, לא באותו יום, באותה תקופה, רוני בן דוד הוזמנה לטקס האזכרה העצרת של סיירת 7 בבוקעתא. יש להם שם מסורת של טקסי זיכרון. יש להם, לא מצבה, איך אנחנו קוראים לזה? אנדרטה. אנדרטה. יש להם אנדרטה בבוקעתא שמה, ששמה כמובן מצוינים שמות הנופלים, ורוני הוזמנה לטקס הזה, שהוא נערך גם כן פעם בשנה, באוקטובר. זה הסיפור של רוני, של עמוס בן דוד באותו יום, שהיה גבר אמיץ, באמת, הוא קיבל גם צל"ש בתום מלחמה לאחר מותו. באותם אחר הצהריים של יום שלישי, הוחלט שוב פעם לצאת להתקפת נגד ולכבוש את רמתניה. ואז יצאנו למתקפה, כאשר אומרים לנו שצריך להגיע לנו עוד כוח שיתגבר אותנו. ותוך כדי זה שאני יוצא למתקפה לכיוון עין ורדה, אני שומע בקשר שמשה הראל נפצע. הוא נפגע פעם שנייה ונפצע פעם ראשונה הוא נפגע, אבל הוא לא נפצע. והוא מתפנה, והגדוד שלו, אין מי שיפקד עליו. ואז אני מגיע לבד לעין ורדה, כאשר אני חוטף ארטילריה בדרך. נמצא איתי חנוך ברזילי כמ"פ, היה סלע, ברק סלע, מ"פ חנן אנדרסן, רמי בן זאב נפצע בצהריים של אותו יום, להזכירכם. וכשאנחנו מגיעים לעין ורדה, אנחנו יושבים נמוך מהסורים, הסורים יורים עלינו, יושבים ברמתניה ויורים עלינו מעל הראש. וכל פעם שאנחנו יוצאים, מאוד קשה לעלות לעמדה ולפגוע, כי ברגע שעלינו הם היו פוגעים בנו. וארטילריה עלינו וטילים מצד שמאל שלנו, מכיוון מזרח, וחיכינו לכוח שצריך לבוא לתגבר אותנו. ואז הכוח לא מגיע. זה היה כוח של סאסי אגב, שאחר כך הצטרף לנו יותר מאוחר. כוח של סאסי עם וגמן. וגמן היה הסמג"ד של סאסי. והכוח הזה בסופו של דבר לא מגיע, ואני עומד עם הגדוד. אני רואה שכולם ככה די חוששים, ואורי נותן פקודה להסתער על רמתניה. בלי שום תגבורת, בלי חיפוי. בלי הכנה ארטילרית. אין לנו ארטילריה. לא חיל אוויר. כל הבלימה אין לנו שום דבר. לא ארטילריה, לא חיל אוויר, לא ראינו מטוס אחד. אגב, אני יכול לציין שראיתי שני סקיוקים בעלייה שלי לרמת הגולן, ראיתי שני סקיוקים נופלים וטייסים נוטשים. אחר הצהריים יצאנו להתקפת נגד שנייה על כיוון רמתניות, כאשר אנחנו שני גדודים, הגדוד של הראל והגדוד שלי, אני גולש מסינדיאנה לכיוון עין ורדה, החלק הכי נמוך בדרך לרמתניה, וכשהראל יוצא למתקפה, אני שומע בקשר שהוא נפגע, הוא נפגע וחולץ והגדוד שלו למעשה מתפזר, ונשארתי כגדוד יחידי של החטיבה. אני מגיע לעין ורדה, ובעין ורדה אנחנו פרוסים עם הפנים לרמתניה. הסורים יושבים מעלינו, הם יותר גבוהים מאיתנו, ואין לנו ממש עמדות, אנחנו רק יותר נמוכים, ומאלצים אותם לצאת, לחשוף את עצמם יותר על מנת להגיע אלינו. אנחנו מנהלים איתם אש, ואנחנו חוטפים גם ארטילריה וגם טילים מהאגף השמאלי שלנו. אנחנו סופרים את הטילים על הצריחים. ואז אנחנו מקבלים הוראה מאור יור לצאת להתקפה. כאשר גדוד שהיה צריך להגיע, גדוד של סאסי והסגן שלו וגמן, שהם שניהם מחטיבה 179, היו אמורים להצטרף אלינו למתקפה, הם התמהמהו מאחור ועוד לא הגיעו. אבל לימים שמעתי את וגמן אומר שראו את ההתקפה הזו מאחור. זו הייתה התקפה של לצאת, קודם כל להוציא את האנשים למתקפה, היה לי חשש
על אותם השניות שנתתי את ההוראת התקיפה הזו, אני יכול לדבר שעה, מפני שאתה חושש שאתה תצא לבד ואחרים לא יצטרפו אליך. זאת אומרת, היה ברור לי, זו פעם ראשונה שהיה ברור לי שאני יוצא למוות. וכמו שלא היה ברור לי בימים הקודמים, לא חשבתי על זה. והנה בהבזק של שנייה, אני אומר, אין ברירה, אנחנו חייבים לצאת, ואיך אני מוציא את האנשים יחד איתי, שיצאו איתי. אז אני נותן בקשר חוץ, נתתי פקודת הסתערות, ובקשר חוץ אמרתי לנהג שנהג יתקדם, כך שכל הנהגים שלי, אני התקדמתי, כל הנהגים שלה שמעו אותי, ולא הייתה, אף אחד לא יכול היה להסס, אני יצאתי וכולם הצטרפו איתי. בעצם ההצטרפות הזו, למעשה מנענו הרבה מאוד נפגעים, כי אם היינו יוצאים אחד או משהו כזה, הסורים היו מיד קולטים אותם, פתאום מצטערים אליהם 15-20 טנקים בקו אחד. עלינו על הבולדרים, היה אז רמת השטוחה, רמת הגולן אז לא הייתה שטוחה כמו שהיא היום, כי הטנקים שחקו את כל אבני הבזלת, או אבני הלבה, אבל עלינו על הסלעים, לא בדרך הרגילה, והתקרבנו לסורים, ואנחנו תוך כדי ירי, הם יורים עלינו, אנחנו עליהם, אנחנו מגיעים לטווחים של 50 מטר, ואנחנו משמידים טנקים 50 מטר. אני זוכר מכל העשן והמהומה וההתפוצצויות, אני אפילו חולף על טנק סורי 5 מטר מימיני, שעדיין המשיך לראות, אני קולט שהוא ממשיך לראות בתוך העשן הזה, ואז אני מורה לאחד הקצינים שלי מאחור להשמיד את הטנק הזה, ואנחנו מתקדמים, ולמעשה כבשנו את רמתניה. כי הסורים עדיין יושבים ולא נמלטו, הם לא ברחו, הם ישבו, וכל טנק שהיה על רמתניה, השמדנו אותו. באותו לילה, רמתניה בערה מהטנקים של הבוערים של הסורים. העיר את כל רמתניה. לנו היו 2 נפגעים. אחד, חנוך ברזילי, שאם יצא להתקפה הוא חטף פגז, אף מהטנק, איבד את מאור עיניו לתקופה ואיבד את ההכרה. בסוף של דבר הוא רואה, והוא חולץ. ועוד קצין, אלכס איימן, לימים הוא רופא במעלה אדומים, הוא דיבר אגב בהזכרה לפני האחרונה, יוצא למתקפה וגם כן אף מהטנק חוטף פגיעה, הוא פצוע, והוא מסתובב עם ג'ריקן בלילה. ואף אחד לא מזהה אותו, וכוחות שלנו, זחלמים וכולי, יורים עליו, והוא מנסה להסתתר, והוא לא יודע מי האויב ומי ידיד. בסופו של דבר, הוא מצליח להגיע לאיזה טנק שיחלץ אותו, והוא חולץ ושכב בבית חולים רמב"ם מספר שבועות. לא ראינו אותו הרבה שנים, הוא הגיע רק אחרי 30 שנה, ראינו אותו. אלה היו 2 הנפגעים העיקריים, 2 המפקדים העיקריים שנפגעו בהסתערות הזו לרמתניה. זו הייתה הסתערות שאם אני יכול להגיד את זה כמו פרשים עם הכידונים, ככה הרגשתי שאנחנו מסתערים על טנקים בטווחים קצרים, יורים כביכול מהמותן, וככה למעשה שינינו את פני המערכה ברמת הגולן, הפכנו מבלימה להתקפה. באותו לילה לא היו יותר כוחות שריון סורים. למחרת בבוקר ראינו עוד נגמשים חוצים את הרכסים לכיוון מזרח, אבל כבר הטנקים, לא היו קרבות טנקים ביום רביעי בבוקר. עם יום רביעי בבוקר תקפנו את הקלות, את הסורים שישבו והתבססו במחפורות בקלות, ובהסתערות למעשה של החטיבה על הקלות. אלה היו כוחות אחרונים של הסורים, וראינו באמת בהתרוממות רוח. התרוממות רוח אדירה איתנו באותו ערב של הרמתניות, לראות את הסורים מושמדים, נסוגים, והרגשנו באמת פעם ראשונה שאנחנו יכולים להוריד לחץ, להוריד את זה, כי הימים, 3 ימים היו כל הזמן לחץ, זה לחץ אדיר, לחץ נפשי אדיר. אתה צריך תעצומות נפש אדירות לעמוד בלחץ הזה, ללא שינה, יום יום,
אתה כל הזמן בסכנה, אתה לא חושב על עצמך. אתה לא חושב על עצמך. אתה חושב איך אתה נותן פקודות, אתה חושב איך אתה מניע את הכוחות, איך אתה משמיד טנקים. אתה לא חושב על עצמך, אתה לא חושב שאתה לא אכלת, לא שתית, לא ישנת, זה לא היה בכלל בראש שלנו. ובאותו לילה, נכנסנו לחניון לילה חטיבתי באזור רמתניה ביום שלישי בלילה, ותחמשנו ותדלקנו, ועם בוקר יצאנו להתקפה של הקלות. ביום רביעי בשעה 10 לא היה אף סורי ברמת הגולן. הם חצו בלילה ונמלטו בשעות הבוקר המוקדמות ברמת הגולן, כך שרמת הגולן הייתה נקייה מסורים ביום רביעי בשעה 10. אפשר לומר פה שהחטיבה 679, באמת בזכות אנשי הצוות, המפקדים, עשו את העבודה, והייתה הרגשה שעשינו את מה שמצופה מאיתנו. לא יותר מזה. לא קיטרנו על שום דבר. לא קיטרנו על פשלות של הצבא, על זה שנכנסנו בהפתעה ושהפתיעו אותנו, או שלא היה מודיעין או כן היה מודיעין. זה לא עניין אותנו. אנחנו עשינו את מה שצריך, אבל הרגשנו שאנחנו צריכים לצאת למתקפה. הייתה לנו את התחושה שאנחנו צריכים לצאת למתקפה ולהכות בסורים בהמשך. ביום רביעי, בשעה 10, לא נותר אף סורי ברמת הגולן. התכנסנו כל החטיבה באזור סינדיאנה, ועשינו סדר למעשה בגדודים, הסתכלנו ימינה ושמאלה מי נשאר, והיה ברור לנו שאנחנו יוצאים להתקפת נגד. הצבא באותו זמן תכנן לבצע את ההתקפה באותו יום, אבל מתוך הרצון להתארגן כיאות ללחימה ולאסוף כוחות אחרי 3 ימי לחימה, אולי מהקשים שהיו למדינת ישראל ברמת הגולן, הצבא החליט בסופו של דבר לדחות את ההפקעה ליום חמישי בצהריים. ישבנו קבוצת פקודות, יש לנו תמונה מאוד ידועה, אין לנו הרבה תמונות מכל המלחמה הזו, אבל תמונה אחת מאוד מפורסמת, שאורי במרכז, אנחנו יושבים מסביב, ולמעשה מתכננים את קרב ההפקעה. זה היה ביום רביעי, ובאותו יום, אחר הצהריים, כבר נענו עם כל החטיבה לכיוון דלווה, לתפיסת עמדות כחיפוי לחטיבה 179 בפריצה לחאן ארנבה. מי היה איתך בגדוד? מ"פ, כמה טנקים? קודם כל, החטיבה באותו שלב התפצלה ל4 כוחות, בפיקודם של אחד משה הראל, עמוס בן דוד וססי ואנוכי, ותכף אני אדבר על התוכנית, אבל התוכנית העיקרית הייתה התקפה עם 3 אוגדות, כאשר 2 אוגדות פורצות ואוגדה אחת נשארת מאחור כעתודה. אוגדת רפול שהתארגנה בצפון עם 7, 188 וגולני, תקפה מאזור הצפון צפונית לקונטרה, והאוגדה של דן לנר שאנחנו היינו תחת פיקודו, עם 2 חטיבות, 179, והחטיבה שלנו, אגב כל חטיבה הייתה עם כ-50-60 טנקים, אנחנו עם 60 טנקים באותו שלב, מתוך התקן של 110 טנקים, והתארגנו להתקפה, כאשר המאמץ העיקרי, או בוא נגיד, סליחה, תעצור את זה רגע. תעצור את זה. דבר, אני עורך. מערך ההפקעה מול חאן ארנבה, זה היה יעד מבוצר, שנבנה במשך שנים. עובי בטון של מטר, חיל אוויר ניסה ב-24 שעות שלפני ההפקעה לפגוע במערך הזה, אבל נראה לנו שהמערך הזה לא נפגע בכלל. המערך הזה היה עם אנשי חי"ר,
עם נונטטים וטנקים בין המוצבים, כאשר הוא מגן על הציר המרכזי לדמשק, ציר אמריקה נקרא בזמנו. זה הציר שמוביל מקונטרה עד לדמשק, זה 60 קילומטר, למעשה ברכב זו נסיעה של שעה. ואנחנו התארגנו בפריצה לציר המרכזי הזה, שתי חטיבות מילואים, כאשר חטיבה 179 נכנסת לפנינו על הציר. אי אפשר היה לרדת מהציר או להתפרס כי היו שדות מוקשים, וההנחיה הייתה שנעים בשדרה על הציר. כמו שנעים בשריון בשדרה, תותח ימינה, תותח שמאלה, וכך אנחנו נעים לתוך הציר. אבל מה שקרה אחרי שלב החיפוי, שחטיבה 179 נכנסה, היא נפגעה כולה. והם התחילו לחזור, למעשה לא הגיעו ולא הצליחו להגיע לחאן ארנבה. גדוד ציור אחד של האוגדה עלה על שדה מוקשים ונתקע ועסק בחילוצים. וחטיבה 179 על כל נפגעיה התחילה לחזור על אותו ציר, כאשר אנחנו נכנסים על הציר. כל הציר היה מופגז ומטווח, גם בארטילריה, גם בטילים וגם בנונטטים וכמובן טנקים. והמטרה הייתה לרוץ מהר על הציר ולהגיע לחאן ארנבה. בתוכנית של החטיבה, הגדוד של עמוס בן דוד היה אמור לפנות לפני חאן ארנבה ימינה, בציר שפונה ימינה. הגדוד של הראל פנה שמאלה לכיוון תל דאור. אני הייתי צריך לפרוץ במרכז ואחריי ססי. המח"ט תפס, אורי אור תפס את מקומו במרכז, וכאשר התחלנו לנוע, נענו בשדרה ובנסיעה מטורפת, מפני שההגנה הכי טובה לשריון כשהוא חשוף זה בתנועה. ואנחנו נענו וירינו, וכל הציר הזה היה מטווח, מלא עשן והתפוצצויות, וגם כמובן של טנקים שלנו שנפגעו. בעודנו רצים על הציר לכיוון חאן ארנבה, אני לפתע רואה את הנגמ"ש של אורי אור שהוא נפגע. אני רואה את אורי אור שפוף בתעלה, אני בולם בחריקת בלמים את הטנק שלי, מעלה אותו אליי, וככה אנחנו ממשיכים את ההתקפה. חצינו את חאן ארנבה באותו אחר הצהריים המאוחרות, ערב כבר היה חשוך, ולמעשה השלמנו את כביכול הכיבוש של חאן ארנבה. עדיין באותו לילה הסתובבו סורים בחאן ארנבה בכל המוצבים, ולכן ההספקה לא הספיקה להגיע לנו בלילה ולא הצליחה להגיע לנו בלילה, כי הציר עדיין היה חסום. תפסנו עמדות לכיוון תל שער. כמובן באותו לילה ישבנו בצריחים, כאשר עדיין סורים מסתובבים מסביבנו. לפנות בוקר יצאנו קדימה לכיוון תל שער. באותו לילה, אגב, הגיעו הצנחנים לתאר את חאן ארנבה, ופתחו למעשה את הציר. ולפנות בוקר השיירה של התספוקת, של דלק ותחמושת שלנו, ניסתה להגיע אלינו. אבל ללא הצלחה, כי מיגים תקפו גם אותנו וגם אותם. המיגים זרקו עלינו פצצות של 250 קילו. פצצה כזו של 250 קילו נופת לך בסביבות ה-50 מטר, הטנק מתרומם באוויר עם עדף נוראי. אנחנו נכנסנו לטנקים והבנו שאין לנו מה לעשות בעמדות, אלא להמשיך בתנועה ולא לחכות לתחמושת. באותו בוקר קיבלנו גדוד חוזרי חול בפיקודו של נתי גולן, שהוא בעצמו היה גיבור ישראל במלחמת ששת הימים ולימים תת אלוף. הוא ארגן גדוד של כ-20 טנקים ונגמשים, והצטרף לה ככוח רענן לחטיבה. וככוח רענן, אורי נתן לו את משימת ההובלה של החטיבה. אנחנו נענו בפריסה כאשר הגדוד של נתי ראשון, אני אחריו, וכל היתר מאחורינו. לכיוון אזור נסג', אז עוד לא ידענו מה זה נסג', אבל
בכיוון מזרח, בפריסה רחבה, כאשר השטח פתוח ואנחנו לא רואים טנקים סוריים. תוך כדי תנועה, לאחר כשעה, שעתיים, אני רואה לפניי הטנקים של נתי, הטנקים של נתי, אני רואה לפניי, טנקים של נתי מתחילים לעלות באש ולהתפוצץ ולהיפגע, ואנחנו שומעים בקשר שנתי בעצמו נפגע ונפצע, וכל הכוח של נתי התפזר. ואז אורי נתן לי את ההוראה להוביל את החטיבה, לעבור את הגדוד של נתי, אבל מאחר ואני הייתי מאחורי נתי, הרמתי משקפת וניסיתי לחפש מאין הסורים יורים. היה ברור לי שנתי נכנס למערב, כלשהו, לא ידעתי היכן הסורים באותו שלב, וראיתי ממולי מרחק של כ2 קילומטר תל גבוה, היחידי בסביבה, ואני החלטתי, קיבלתי החלטה לנוע לכיוון התל עם 2 טנקים בלבד, על מנת לראות מה קורה ולזהות את האויב. ולא רציתי להכניס את יתרת הכוח לגיע הרגע שנתי נכנס אליו. ואז בתנועה מהירה שלי ושל ברק סלע וחנן אנדרסן שהיו באותו טנק, עם 2 טנקים, פרצנו קדימה ועלינו בדהירה על תל קורין. תוך כדי תנועה בזיגזגים, כדי שהסורים לא יפגעו בנו. וכשאנחנו עולים על התל, אנחנו רואים סורים, טנקים סורים ונגמשים נסוגים מהתל, והמראה שנגלה לפנינו כשעלינו לראש התל, מאות מחפורות עם טנקים ונגמשים בתוכם, ונראה לנו שכאילו כל הצבא הסורי יתרכז בעמק הזה שבין תל קורין לכיוון דמשק. באותו תל אתה רואה דמשק, ואנחנו כבר במרחק של כ-40 קילומטר מדמשק, ואז אנחנו תופסים עמדות, ברק ואנוכי, ואנחנו מתחילים לראות על הטנקים, הם היו בטווח של 1,000-1,500 מטר מאיתנו, והתחלנו לראות ולפגוע בטנקים הראשונים במחפורות. מכאן אני הבנתי שהמערב היה בזה שכשנתי עלה בין הטילים, הוא למעשה נפגע, הוא לא ראה את הכוח הסורי היותר נמוך, וכך הוא נפגע. ואנחנו יורים, ולפתע פתאום אנחנו רואים שכאילו בפקודה הטנקים והנגמשים הסוריים נעים לאחור, מסתובבים ונמלטים לכיוון דמשק. באותו רגע ברק מדווח לי, נשארו לי 9 פגזים. אמרתי לו, אוקיי, תירה את כל היתר, תשאיר לך 3 פגזים להגנה עצמית. כך קרה גם לי, היינו ממש בסוף הבטן, והנה אנחנו עומדים, 2 טנקים, צופים על כל הצבא הסורי, בתנועת נסיגה אדירה, ענני אבק, שמסיימים את כל השיירות של הסורים בבריחה לכיוון דמשק. זה היה מראה מלבב, גם לנו בהחלט להתרוממות רוח אדירה אחרי קרבות של 5-6 ימים. הנה אנחנו רואים את הצבא הסורי מובס ונסוג לכיוון בירתו דמשק. באותו זמן אני מודיע לאורי שכל הצבא הסורי בנסיגה, אורי היה מאחורינו, יחד עם יתרת הכוחות, כל החטיבה, וזה הזמן להזמין את חיל אוויר. אבל צריך לציין שחיל אוויר לא היה לטובתנו כל ימי הלחימה, לא בבלימה ולא היה לנו שום ליווי צמוד מחיל אוויר בזמן ההפקעה או בתנועה. וגם עוד דבר שחשוב לציין, גם לא הייתה ארטילריה לטובתנו. בכל התקופה הזו, לא בבלימה ולא בהפקעה. הארטילריה פעלה לכיוון המוצפים, חלקנו ב-24 שעות שלפני ההפקעה, אבל לא היה לנו שום קנה שליווה אותנו בתנועה שלנו. סיוע ישיר, מה שנקרא. כן. ואז
הגענו לסביבות הצהריים והתכנסנו באזור נסג' וחיכינו לתחמושת. השיירה הראשונה שהגיעה של זחלמים בראשותו של קצין מהחטיבה שהיה קמב"ץ, הגיע עם תחמושת של 155 שמתאים לארטילריה. אנחנו כמעט הרגנו אותו. אנחנו יושבים ללא תחמושת, ואנחנו באמצע הקרבות כאשר האויב מסביבנו, ואין לנו תחמושת. ובשעה הקרובה לאחר מכן מגיע האיש, האגדה, לוימן, הסמח"ט שלנו, יושב זקוף על הזחלם, עם שיירה, עם תחמושת עבורנו, וכל כך שמחנו שקשה לתאר את זה. התנפלנו על ארגזי התחמושת, וכמו שמי שמכיר את השריון צריך לפתוח את הארגזים ואחר כך את הזבילים, זה תהליך מתיש שלוקח זמן. כל פגז שוקל כ-25 קילו וצריך להרים, וכל הצוות נרתם לעניין, מרימים את הפגזים, מעלים אותם לצריח, מכניסים פנימה. ותוך כדי זה שאנחנו הצלחנו להכניס מספר פגזים לטנקים, אנחנו מקבלים ידיעה שהעיראקים עלינו. אנחנו היינו באזור הכיכר של כפר נסג'. כפר נסג' היה כפר של חושות, בתים, קומה אחת, עם התחמושת ועם הזבילים שהיו עדיין על הסיפון ועל הצריח וכל מה שהצלחנו להכניס פנימה, נכנסנו מיד לטנקים, ובתנועה, אנחנו היינו כמו קפיצים, ובתנועה מהירה יצאנו מהכפר, עלינו על שוחות, התפזרנו, פתחנו שורות, יצאנו מהכפר. משמאלי היה וגמן שפיקד על הכוח של סאסי, אחרי שסאסי נפצע, ומצאנו את עצמנו מול העיראקים, שהם נעים בשני תורים, הם עדיין לא יודעים מה קורה להם, ואנחנו בירי מהיר משמידים כ-35-40 טנקים ונגמשים ב-10 דקות, ברבע שעה. הצלחתם לזהות איזה טנקים? זה היה T-55, והם לא הצליחו אפילו להגיב, לא היו לנו נפגעים. יתרת הכוחות שהיו הסתובבו וברחו לכיוון מזרח. מסתבר שזה היה חיל המשלוח הראשון של הסורים שהגיע, ועדיין לא הבינו איפה הם חיים, והם קיבלו את המכה שלהם ונעלמו. באותו לילה נכנסנו לחניון לילה באזור תל שער, באזור צומת מעץ, שזה ממש על הציר לדמשק. בלילה ריטואל קבוע, לוימן מגיע עם התחמושת, עם המים, עם המנות קרב, ואפילו שקם מגיע. אף אחד לא ירד מהטנקים כמובן לשקם, ישבנו מתוחים בטנקים, כמו שקרה בשבוע הקודם, היינו חצי מנמנמים בישיבה בתוך הטנקים. לא ישנו לצידי הטנקים, אלא היינו בתוך הטנקים בחניון לילה, כאשר התותחים מחוץ לחניון ומוכנים לכל מצב. היינו דרוכים כמו קפיצים. זה צריך לומר, גם בקשר וגם בתגובות שלנו היינו ממש דרוכים. למחרת בבוקר יצאנו לכיבוש, לא למעשה לכיבוש, לתפיסת עמדות תל אל-מעל ותל מסחרה, שהוא פונה, הטילים האלה פונים דרומה, לכיוון תל חרה, התל הגבוה ששולט על כל דרום רמת הגולן. וכשאנחנו עולים לעמדות וגמן, הכוח של וגמן ושלי, אנחנו חוטפים מטח של טילים, ואנחנו רואים במרחק של 4 קילומטר את הירדנים מולנו בכ4 שורות עם דגלים אדומים על האנטנות, ולא נראה שהם ממש רוצים להילחם, אבל התקרבו עד לטווח של כ-3,500 מטר. אנחנו כמובן ירינו אליהם, והכוח הזה נעצר. לימים, אני רוצה לשים פה סוגריים, לפני 16 שנה,
היה לנו מפגש מאוד מרגש, מאוד מיוחד, עם המח"ט הירדני במחנה נפח. בנוכחות קצינים ירדנים, כמה אלופים ואנשי מודיעין, כולל מהצד שלנו, מפקד האוגדה, באותו זמן מפקד אוגדה 36, והחלפנו חוויות. היה יהודה וגמן, אנוכי, היו עוד 2-3 מצידנו, אלו שנפגשו עם הכוחות הירדנים, וכל אחד סיפר את הצד שלו. השיחה התנהלה באנגלית. המח"ט הירדני היה באותו זמן כבר בן 75, הוא היה במלחמה בין 45, כלומר זה היה 30 שנה אחרי המלחמה. היה מבוגר, הלך עם מקל, ושוחחנו. ואני שאלתי אותו, תגידו, מה היה לכם להצטרף ללחימה, לבוא לסוריה, לבוא לעזור לסורים כאשר הסורים רצו לפלוש אליכם רק 3 שנים קודם לכן, בספטמבר השחור, על ירדנים. הסיפור של ספטמבר השחור היה כאשר הפלסטינאים התקוממו בירדן ורצו לקחת את השלטון מהמלך חוסיין, והמלך חוסיין למעשה הרג, חיסל כ-3,500 בשבוע פלסטינאים, וכל הפלסטינאים החלו בבריחה לכיוון לבנון. וזה הבסיס לתחילת הצרות למעשה בלבנון לאחר מכן. בתשובה שלו, הוא אמר, המח"ט הירדני אמר, אנחנו רצינו להראות סולידריות ערבית, ולכן הצטרפנו ללחימה. נמשיך בימים שלאחר מכן, עוד 2-3 נלחמנו, פשוט היינו באותה סביבה בין צומת מעש ותל אל-מעל ומסחרה ותל אנטר. נלחמנו פעם מול העיראקים, פעם מול הסורים שניסו לתקוף, ולמעשה סיימנו את הלחימה בין תל אנטר לאל-עדס, בהתקפה האחרונה שלנו לכיוון אל-עדס, ושם נעצרה הלחימה שלנו. אנחנו, החטיבה תפסה עמדות באזור תל אנטר, הגדוד שלי ישב ממש על תל אנטר לכיוון מזרח, זה היה הגבול המזרחי של המובלעת, וימים ספורים לאחר מכן מגיע כוח האום וקיבלתי משימה לסמן את גבול המובלעת יחד עם האום. אני חושב שזו הייתה סגירת מעגל מאוד נחמדה. הגדוד עומד בחיפוי על התל, חשבנו שהסורים יפגעו בנו, ואני נוסע בג'יפ מלפנים, לפני הכוחות, והאום עם 2 ג'יפים מאחוריי, ואני מסמן בדגלים, אני תוקע דגלים לאורך הדרך שאני נוסע עליה, וכך האום מסמן במפות את גבול המובלעת, כך שאת כל הצד המזרחי, הצד הפונה לסורים, אנחנו סימנו, וכאן החל למעשה ריטואל של מלחמת התשה במשך 7 חודשים. ה7 חודשים האלה ניצלנו להתארגנות, היינו כבר לוחמים ותיקים, היינו דרוכים ומוכנים, כל תנועה שלנו הייתה מהירה. במסגרת ה7 חודשים ישבנו גם בתל שמס יחד עם הצנחנים, ישבנו בחלס, ישבנו בתל אנטר, בכל הצד המזרחי, מדי פעם, בכל חודש עברנו לגזרה אחרת, ולמעשה היינו במצב של הגנה במקרה שהסורים יחליטו לפרוץ מחדש. בתקופה הזו בנינו את הגדוד מחדש, קיבלנו טנקים חדשים, קיבלנו גם צוותים, שלחנו את כל פלוגת החרמ"ש שלנו לעשות הסבה לאנשי שריון. לא היו לנו אנשים, היו לנו המון נפגעים, לא היו לנו אנשי צוות, היו לנו טנקים. אבסורדי, היו טנקים ולא היו אנשי צוות. כי גם טנקים שהתקלקלו וגם טנקים שנפגעו חזרו למערך, ולאט לאט בנינו את הגדודים לכיוון התקן שלהם. אנחנו תמיד היינו הגדוד הכי גדול, ואני די מהר הגעתי
36 טנקים, שרוב הטנקים שלי היו טנקי שוט קל. מתוך זה שסיפרתי לכם כבר בבלימה, הצטרפו אולי כוחות של חטיבה 179. עברנו את החורף הקשה של 74 ברמת הגולן עם שלג נוראי, ישבנו גם באזור צומת מעץ, עסקנו באימונים באזור תל דאור, ממש אנחנו אימנו את אנשי הצוות בירי ובנהיגה, וכך הפכנו אותם לאנשי צוות, את אנשי החרמש. שלחנו אנשים באותו זמן גם לקורס קצינים, ממש חודש של קורס קצינים באזור בית ספר שריון בג'וליס, וכך ארגנו את הכוחות. היה לך תחושה שאת החיילים הפשוטים, אנשי הצוות, הם צריכים לעבור תהליך שיקום אישי, או שלא, בגלל שהייתם בהתשה, בעצם לא היה צורך בזה? כל מי שנשאר והיה בגדוד, הוא היה בריא בנפשו, והאנשים היו עם מורל גבוה. המורל הגבוה הזה נבע מזה שהם השתתפו באחד הקרבות הקשים למדינת ישראל, והם הצליחו בה. הם הצליחו לספק את מה שציפו מהם, והם הלכו קדימה, והגענו להישג בלתי רגיל, כאשר כל הצבא שלנו, 75% מכוחות של צה"ל זה כוחות המילואים, ישבו בבית שתקפו אותנו שני צבאות סדירים בכוח מלא, גם בצפון וגם בדרום, ויכולנו להם, וסיימנו את הלחימה כאשר אנחנו מאיימים על דמשק במרחק של 35 קילומטר, אפילו הגדרנו תותחים של 175 מילימטר על מנת להפגיז את דמשק הבירה, ובסופו של דבר הרצון היה להפסיק את מעגל הלחימה ולא לכבוש את דמשק. אם רצינו, היינו בהחלט יכולים, זו לא הייתה המטרה. והתחושה שלך ההישגים האלה חלחלו עד למטה. אני חושב שכל אחד הרגיש טוב עם עצמו, גם אנשי הצוות וגם המפקדים, כולנו הרגשנו טוב, היינו במורל באמת גבוה. אני רוצה להגיד, לא רק ההישג הזה ברמת הגולן, היה גם הישג בסיני, שבו למעשה אנחנו שמים את הלחימה שארמיה שלמה, ארמיה שלישית מחותרת, ואנחנו בהתערבות המצבות מאפשרים להעביר להם אספקה של אוכל ומים, אחרת הם היו נגמרים בכיתור הזה, ואנחנו 101 קילומטר מקהיר. אני חושב שזה היה הישג אדיר. אחד הניצחונות הגדולים בעולם, אם אפשר לומר, כאשר ב-24 שעות הראשונות הצבא הסדיר עומד מול שני כוחות עדיפים בהרבה, ועם הצטרפות המילואים, הם אלה שעשו למעשה את העבודה בהישגים ובהמשך הלחימה, גם ברמה וגם בסיני. אני חושב שבשבעה חודשים האלה התגבשנו לממש משפחה. אנחנו אהבנו אחד את השני. היה לנו קשר אדיר בינינו לבין אנשי הצוות. אנשי הצוות שלי, שלא הכרתי אותם לפני המלחמה. עליתי על הטנק שלהם רק ביום השלישי, טנק שוט קל, צוות שבא בכלל מחטיבה 179. שניים מהם היו חניכים שלי בקורס מת"קים, לא ידעתי את זה. רק לאחר מכן גיליתי. לא ידעתי את שמותם במשך מספר ימים, לא ידעתי מי יושב מתחתיי. רק אחרי שסיימנו את הלחימה והתחלנו לברר מי נגד מי, התחלנו לברר מי השמות ומאיפה הם באו, והתחלנו לשוחח. בילינו ממש על הטנקים במשך חודשים רבים. רק לאחר מכן הצלחנו קצת להתרווח, ירדנו מדי פעם, ירדנו לאל על, ירדנו לאזור מחנה אלקה, להתרעננות, לא, מחנה ירדן, להתרעננות של שבוע-שבועיים, אבל גדוד 57 היה הגדוד האחרון שהשתחרר מרמת הגולן אחרי, המילואים האחרון שהשתחרר מרמת הגולן אחרי 7 חודשים. יתר הגדודים השתחררו כחודש או חודשיים לפנינו בדירוג כזה, ואנחנו היינו מאוד גאים שהגדוד שלנו הוא הגדוד האחרון, וזה הגדוד שהאמת שסמכו עליו.
זה גדוד שאני פיקדתי עליו, והיו כמובן שינויים תוך כדי הלחימה, מהיום הראשון ועד היום האחרון שהשתחררנו, ולכל אורך הלחימה, אני למעשה הייתי המג"ד היחיד שעבר את כל שלבי הלחימה. תוך כדי לחימה נפגעו לנו מג"דים והוחלפו מג"דים, והכוח שהתחיל זה לא הכוח שסיים, אבל הכוח שסיים היה כוח רציני של אנשים רציניים עם סיפוק אדיר על מה שהם עשו. זה בניגוד לאווירה שהייתה בציבור האזרחי, בעורף, כשאני הייתי מגיע לחופשות, ריטואל קבוע, הייתי מבקר את הפצועים, הייתי מבקר את המשפחות השכולות, בסופי שבוע שקיבלנו בתוך כל שבועיים או שלושה, וראינו את האווירה של הדיכאון, של הכאה על חטא, שמחפשים את הביקורת ואומרים הפתעה וכישלון וכולי, אבל זה היה אחד הניצחונות הגדולים של מדינת ישראל. אין דבר כזה, אין לזה אח ורע, לא בהיסטוריה של ישראל וגם לא בהיסטוריה בעולם. איך שהתחלנו וכיצד סיימנו. אנשים לא יכולים להבין את זה, באים עד היום אליי, קבוצות של קצינים, וגם בשבוע הבא מגיעים אליי קבוצות של קצינים מצבא בריטניה ללמוד על המלחמה הזו. עדיין אנחנו 46 שנים אחרי מלחמת ששת הימים, זה כמו פרה-היסטוריה, עדיין באים ללמוד את הלקחים שלנו ממלחמת יום הכיפורים. המלחמה הבאה תהיה מלחמה שונה, היא תהיה אולי יותר טכנולוגית, אבל השוני הוא לא רק בטנקים, אולי יהיו פחות טנקים, אבל קרבות טנקים, כי הקרב ברמת הגולן נחשב לאחד הקרבות הגדולים, קרבות השריון הגדולים מאז מלחמת העולם השנייה, באזור קורס ברוסיה. מאז ועד היום לא היו קרבות טנקים, כפי שראינו ברמת הגולן. עוד דבר לציין, היום כוחות השריון של האירופאים, צרפת, גרמניה ואנגליה, הם מאוד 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 קטנים. אולי 3 גדודים, אולי 2 חטיבות בכל צבא. כלומר, כל הצבאות האלה לא מגיעים לחצי מכמות הטנקים שיש לנו בחיל השריון היום, למרות הצמצומים בשנתיים האחרונות והורדת סדר הכוחות. כמובן שאנחנו מתכוננים למלחמה הבאה, אבל האדם הוא הקובע בכל מלחמה. נפשו, תעצומות הנפש, המוטיבציה, המנהיגות, זה עדיין יישאר כערכים מובילים בכל מלחמה, ולא משנה מה יהיה. המנהיגות זה הדבר הכי חשוב, ותעצומות הנפש של המפקדים ושל כל אחד מהחיילים. אמר בן גוריון פעם משפט חכם, הוא אומר שכל חייל צריך לראות במערכה כאילו גורל כל המערכה מוטל על כתפיו. וכך, אני חושב, נהגנו במלחמת יום הכיפורים. אני חוזר קצת אחורה. מתי פעם האחרונה, הראשונה, שיצאת לחופש, איך היה הרגשה לבוא להורים, למשפחה, ובהמשך, הרי על חשבון החופש שלך, הלכת לבקר את הפצועים, משפחות שכולות. כן. אני חושב אנחנו ירדנו אחרי תום הלחימה ברמת הגולן, ירדנו להלק על התארגנות ליומיים, וחזרנו אחר כך למובלעת. ביומיים האלה התרחצנו פעם ראשונה התרחצנו, סכסכנו נעליים, עלינו על מדים חדשים. אנחנו במשך שבועיים לא התרחצנו, לא החלפנו בגדים, לא החלפנו גרביים, פרט למקרה אחד שאני חייב לספר עליו. לוי מן הסמח"ט הגיע לנו לעמדות בתוך המובלעת, שאנחנו בלחימה, ועומדים בעמדות, הייתה איזושהי הפוגה, והוא בא עם ג'ריקנים של מים, והוא מורה לנו, מביא לנו תחתונים וגרביים, ומורה לנו להתרחץ ולהחליף תחתונים וגרביים. אני רוצה להגיד שבמעשה הזה של לוי מן,
גרם לנו להתרוממות רוח, גרם לנו להתחדשות, הרגשנו חדשים, והנה אנחנו עם כל זה שאנחנו עייפים ולא צחצחנו שיניים כבר שבועיים, הנה אנחנו רחצנו אחד את השני עם ג'ריקנים, זה היה כל צוות ירד לעמדות אחוריות, התפשטנו, החלפנו תחתונים וגרביים, וזה היה פשוט מראה לא מהעולם הזה. הביקור הראשון שלי, גם כן כשהגענו לאלקה, קיבלתי בשעה, אני חושב בשעה 8 קיבלתי רכב אזרחי, ואמרו לי, אתה יכול לנסוע הביתה, אור, לנסוע הביתה, לחזור ב-6 בבוקר, חזרה. כמובן לא חישבנו את נושא השעות, אבל נסעתי בהחלט הביתה. אשתי רוחלה הייתה עם הילדים, שני ילדים, ערן ואפרת, ערן בן 4 ואפרת בת 2, והם היו יחד אצל ההורים של רוחלה בבית פרטי ביד אליהו. וביקרתי אותם בהחלט בהפתעה, הם לא ידעו שאני מגיע. וכשאני נוסע ברחובות בלילה, אני רואה הכל חשוך. הייתה החשכה מוחלטת, גם של הרכבים וגם של הבתים. והגעתי לבית, זה כבר מכניס אותך לאיזשהו דיכאון, שאתה בא אנחנו היינו באופוריה, ופתאום אתה רואה כולם בחושך, אתה מגיע הביתה, אני מגיע לרוחלה, אני פוגש את רוחלה, כמובן זו הייתה פגישה שלא נשכח לעולם. ובאותו רגע שאני נכנס הביתה, הבן שלי ערן בן 4, רץ אליי ואומר לי, עמי נהרג. עמי היה חבר טוב שלי, הוא הסיע אותי לחתונה, הוא הסיע את רוחלה לחתונה שלנו. הוא היה חניך בפנימייה הצבאית, בן כיתה שלי, לנו באותו חדר, כך שהכרתי אותו מצוין, והיינו ושמרנו על קשר אדיר בכל החיים שלנו, עד שהוא נהרג. שבועיים לפני הלחימה, בראש השנה, עמי כיהן כקמן של חטיבה 401, והוא קיבל חופשה ממש מאוחרת, חיכינו לו, יצאנו לצאת לסוף שבוע, ראש השנה, כל עם ישראל היה בחוץ, על הכנרת, בפארקים. הייתה אופוריה, מין אופוריה כזו נהדרת, שמחה, ואנחנו חיכינו לו. הוא הגיע בטיסה מסיני, ממש בשעות הערב המאוחרות. למרות זאת, העמסנו אוהלים, העמסנו את הציוד ונסענו בטנדר. אני חושב שזה הטנדר שלו צבאי. נסענו לכיוון רמת הגולן, ולנו באזור בריכת הקצינים, באזור בין, איך זה נקרא שם? בית המכס העליון. לא, זה ממש בצד הצפוני. ג'לבינה. באזור, לא ג'לבינה, ממש, לא בג'לבינה, ממש צפונה, איך נקרא הכפר הזה? לא משנה, שאתה עולה כביכול לחרמון, ואתה... זאורה אנפית. באזור הזה, ואנחנו שתי משפחות עם הילדים, הקמנו אוהל ליד בריכת הקצינים, וישנו שם בלילה, כל עם ישראל בחוץ, ואני אומר עד היום, אם המלחמה הייתה מתחילה בראש השנה, כשכל עם ישראל נמצא מחוץ לבתים, זה היה כאוס אדיר, ואולי היינו מפסידים את המלחמה. תאר לעצמך שהיו צריכים להחזיר את המשפחות הביתה, ואז להתגייס, ואנשים סביב הכנרת, באוהלים. בכל מקרה, זה היה למעשה המפגש האחרון שלי עם עמי. ומיד שרן אמר לי את זה, לקחתי את רוחלה וטסנו לבקר את אילנה, אשתו, שהייתה ברמת גן. ביקרנו אותה, היא קיבלה כמובן את הידיעה כיומיים לפני כן. ישבנו איתה כשעה, חזרתי הביתה, למעשה לא הספקתי לישון, אולי כשעתיים, וב4 בבוקר יצאתי חזרה לגדוד. מה עם ההורים שלך? ההורים, לא היה לי קשר איתם טלפוני, ולא ראיתי אותם רק חודשים לאחר מכן.
כי הביקורים היו קצרים, כמו שזה, באנו לכמה שעות, ראיתי את רוחלה ואת הילדים והמשכתי הלאה. אני חושב שפעם שאני נועטת אחרי איזה חודש, במשהו, חודש וחצי, חודשיים, משהו כזה, אבל הם שמעו כמובן ברוחלה עליי. אבל אני רוצה לספר פה על אנקדוטה מאוד, מאוד נחמדה. באותם הלילות שישבנו בחניון לילה בתוך המובנעת, ולב אימן מגיע עם השערת האספקה, תחמושת, מים, מנות קרב, וגם שקם. ואז בלילה, ואף אחד לא היה לו חשק לרדת מהטנקים, זה לא היה בכלל באווירה לרדת לקנות מתוקים או משהו כזה, זה לא היה בכלל בעניין שלנו, לא אכלנו הרי כמעט שבועיים מן הפה, מה שהנהג היה פותח איזושהי קופסה, אז היינו מתחלקים בה, והיינו שותים מים וזה הכל. לא היו רוחות שהיינו יושבים סביב עצמנו, והכל היה בתוך הטנק, ממש בתנועה. בילינו בטנק. ואז מגיע שקימיסט, דופק לי בכתף, הוא אומר, כך גלויה תכתוב הביתה. לא עלה בדעתי בכלל לכתוב. נותן לי גלויה ומביא לי ופל מצופה. כך. ואני כותב הביתה, ואז יצאו לי, אני מחפש את הגלויה הזו, אני לא מוצא אותה. אמרתי, רוחלה, עם ישראל לא מבין עד כמה המצב היה קריטי. כלומר, כך אני חשתי. אני חשתי שהיינו ממש על חוט השערה. מפני שאם אנחנו היינו בנפח, וחטיבה 188 למעשה בלמה את הסורים עד ההגעה שלנו לנפח, וההגעה של הסורים לנפח. הם ביצעו את מלאכתם, הם עמדו שני גדודים, סך הכל 67 טנקים מול 800 טנקים שתקפו אותם, על אורך גבול של 35 קילומטר לעומת חטיבה 7, שהייתה 110 טנקים לאורך גבול של 17 קילומטר. כך שהיה ממש בלתי אפשרי לא לעמוד מול הסורים, הם חדרו בלילה והגיעו עד נפח. אבל ההגעה שלנו לנפח, הכוח של אורי עם שני גדודים, כ-25 טנקים, הכוח שלי עם כ4-5 טנקים מצד מערב, בעצם העובדה שלקחנו את השליטה על נפח באותו יום אחר הצהריים, למעשה קיבלנו את האחריות על הגזרה המרכזית של רמת הגולן. ומרגע זה החטיבה עטפה את הסורים, לא ויתרנו על מטר אחד. הלכנו רק קדימה, נלחמנו יום שלם בשביל להגיע לסינדיאנה, ואחר כך נלחמנו עוד יום שלם בשביל להגיע לרמתניה. בכל הטווחים אנחנו מדברים על קילומטר פה, ועוד 2 קילומטר או 2.5 קילומטר בין סינדיאנה לרמתניה. כך שמאחורינו, החוט השערה נבע מזה שמאחורינו לא היה שום כוח. לא הטנקים הכינו את גשר בנות הקרב בפיצוץ. בין נפח לגשר בנות הקרב זה 10 דקות נסיעה. הסורים יכלו לגלוש, אבל ההופעה של חטיבה 679, בזמן שהם הגיעו, עוד לפני היעד המתוכנן 24 שעות, אנחנו כבר אחרי 12, 14 ו-16 שעות כבר שלחנו כוחות לרמת הגולן. אני חושב ההופעה שלנו גם הפתיעה את הסורים, גם בלמה את הסורים מאסון באמת, כי הימצאות סורים בנפח 10 דקות מגשר ירדן, זה איום על קיומנה של ישראל, לא היה כלום באזור הגליל. יכולו לפוצץ את הקשרים, אבל הסורים כבר הופיעו עם טנקי גישור, אנחנו השמדנו טנקי גישור באזור רמתניה. ראינו אותם בטווחים של 2.5 שעות, אנחנו דבר ראשון כיוונו את התותחים אליהם. כך שהכוונה שלהם הייתה בהחלט לא רק להגיע לירדן, אלא גם לעבור את הירדן. ואני חושב שחטיבה 679 ביצעה את המצופה ממנה ומעבר לכך. כך שאני בהחלט גאה להיות חלק מהחטיבה 679. אני גאה באמת באנשי הצוות, במפקדים של הגדוד, של החטיבה. אנחנו היום משפחה אחת מלוכדת, וגם היום כשאנחנו נפגשים זה כאילו נפרדנו אתמול. אנחנו נפגשים כל שנה בעצרת הזיכרון למרגלות תל השיפון, מגיעים מאות לוחמים
מהוותיקים וגם מהחדשים, והמורשת של חטיבה 679 מוטמעת היום יותר מאשר בעבר, גם בצה"ל הסדיר וגם בין כוחות המילואים, וכבר יש היום הכרה ברורה מלאה על תפקודה והחשיבות של התפקוד של חטיבה 679 במלחמת יום הכיפור. יש לי... בואו נעבור אחרי המלחמה. התהליך הזה, שאני חושב שאתה די הובלת אותו, של שימור המורשת, הקשר עם המשפחות השכולות, התחלת בניית הפעילות של העמותה, בניית האנדרטה, העצרות. אם אתה יכול קצת, איך זה צמח, איך זה התחיל? אוקיי, נושא הקמת העמותה, למעשה זה היה יוזמה ורעיון של לוימן הסמח"ט. וגם הקמת האנדרטה הייתה ביוזמתו ובניהולו של לוימן הסמח"ט. אנחנו ציינו את זה לפני שנה בפלקט ששמנו, וגם האדריכלית שתכננה את האנדרטה, וציינו את זה בטקס בשנה האחרונה. ישיבות העמיתה מתחילתם התקיימו אצלי במשרד, ובאופן טבעי אני לקחתי את המנהיגות על העמותה, ובמשך השנים העבודה שלנו השתכללה. אנחנו טיפחנו את הנושא של האנדרטה והצהרות הזיכרון. מדי פעם עשינו שינויים ושיפרנו, הרגשנו בזה צורך פנימי, אמיתי, לעשות את זה, הרגשנו עם זה טוב. שמענו על הקשר עם המשפחות, עם ההורים, הכרנו אחד בהמשך. לא תמיד ידענו איפה כל אחד נפל ואיך הוא נפל, לא לנו את כל האינפורמציה, אבל התהליך הזה הלך והתחזק במשך השנים. כעיקרון, אנחנו לא עסקנו במורשת ולא עסקנו בסיפורים שלנו כמעט 30 שנה. אנחנו השתחררנו, היינו צעירים, בני 24, 27, כל אחד חזר למקום עבודתו, היינו באמצע הקריירה האזרחית שלנו, אנחנו לא נשארנו בצבא. עשינו הרבה מאוד מילואים. בשנתיים הראשונות של ממלחמת יום כיפור עשינו שנה מילואים. כל פעם נקראנו לקריאות חירום כאלה וכאלה, כולל עלייה לרמת הגולן עם טנקים מלא. אני חושב כמה חודשים אחרי המלחמה עלינו, ירדנו ממחנה יפתח לרמת הגולן, תפסנו עמדות בלילה, בחושך מוחלט, בעמת הלכות, בלי להפעיל קשר, הגענו לעמדות שלנו, וזו הייתה הפתעה גמורה לסורים, שהם לא חיכו שבאמת בתוך 24 שעות 2 חטיבות טנקים התייצבו ברמת הגולן, מפני שכנראה זיהו שיש להם איזו כוונה לבצע איזושהי תקיפה. היה אלוף פיקוד צפון. נכון. הוא הגיע בגיוס, אני זוכר. כן, נכון. הגיוס היה באמת מצוין לעומת מה שהיה בעבר. היה לנו גם רשת גיוס פנימית של הגדוד. כבר היינו מאורגנים, היינו 7 חודשים ביחד, היו פלוגות, היו ציוותים, והייתה לנו רשת טלפונים, שברגע שמישהו אחד היה מתגייס, מיד כל הגדוד היה מתגייס. אם אני הייתי מקבל את פקודת הגיוס, הייתי מעביר את זה, מודיע ל3 מ"פים, לארבעת המ"פים, המ"פים היו מגייסים עוד 3-4 מ"מים, וכך הרשת הזו עברה מאחד השני, ובטלפונים, כך שהגיוס שלנו היה מהיר מאוד. אנחנו בקריאה הזו היינו תוך 12 שעות, היינו בחטיבה מוכנים. הטנקים גם היו מוכנים אחרת, הם היו כבר עם הציוד, הם היו עם הזיווד, הם היו עם התחמושת. אבל זה רק מראה שאנחנו עדיין המשכנו בדריכות הזו, עוד גם אחרי המלחמה. אבל 30 שנה לא התעסקנו במורשת, ואת שאלתך, את תשובה לשאלה, לא התעסקנו במורשת. ואז התחיל מין גל כזה בין האנשים, בין חיילי החטיבה, למה אנחנו מספרים את הסיפור. בעיקר, אני חושב שלך הייתה תחושה שקהלני וחטיבת... רגע, זה בא אחר כך, ואז אנחנו באמת שומעים, שגדוד, שחטיבה 7 הצילה את עם ישראל והצילה את רמת הגולן, וכל היתר נזנחו.
כמובן שאנשי הסדיר נכנסו לנישה שאנחנו פינינו, אנחנו לא היינו, ויכולו לספר את מה שהם רוצים, ולא היה מי שיספר מהצד שלנו. ואז קיבלנו החלטה, באמת, 30 שנה למלחמה, להכין סרט. קיבלנו תרומה נכבדה מאודי אנג'ל, גם כן אחד הקצינים והלוחמים בחטיבה, וכך יצאנו לדרך, ווגמן היה אחראי על האיסוף של החומר. ישבנו, היינו מקיימים ישיבות מדי זמן, ולמעשה ערכנו תוך שנה, העלינו סרט לאוויר. הסרט הזה גם התפרסם, אני חושב, 30 שנה למלחמה, התפרסם בטלוויזיה, והתפרסם עוד פעם או פעמיים, וזה היה הסרט המוביל שלנו, סרט של 1.5 שעות, אבל צמצמנו אותו בגלל הטלוויזיה לסרט של שעה. אני חושב שיש לנו סרט טוב, מאוד, מאוד אותנטי, ואז התחלנו למעשה להשתתף בכל נושא המורשת, כאשר הבנתי שקהלני בתפקידו כמנהל, כראש חטיבה ביטחונית, הדרכה ונוער, ביטחונית כלכלית או משהו כזה, חטיבה הביטחונית, ארגן את נושא של בעקבות לוחמים ברמת הגולן, שזה מבצע יפה באמת, אבל אנחנו הבחנו שהכל מתועל לכיוון קהלני, הוא היה גם ראש החטיבה, והכל תועל לכיוון עמק הבכא. ואנחנו עמדנו על זה ודרשנו מקהלני שנקבל גם כן מקום. ובחיפושים שלנו אחרי מקום התכנסות עבור החטיבה, רצינו להקים אמפי. בימים הראשונים, בהתחלה, ישבו אנשים על הקרקע, באזור בתחתית, בשיפולים של תל השיפון, ושם סיפרנו את הסיפורים. כאשר העסק התקדם, אנחנו איתרנו את השטח, ורצינו להקים את המצפור, את האמפיתיאטרון שהקמנו בשיפון באוקף. ואז הרט"ג, רשות שמורות הטבע והגנים, התנגדו שזה שמורת טבע וכולי. הייתה לנו מלחמה רצינית איתם, עד שהבאנו את ראש הרשות שיבוא לראות, וזה, אמרו, הנה, מצאנו איזה שיפון פה בעלייה, וזה צמח מוגן, ואיזה חיפושית שפה צריכה לעבור, ואי אפשר לעשות את זה, כי אמרנו, זה יהיה באוקף, ולא רואים את זה, וזה נטמע בשטח, וצוין, אמרו, לא, יש פה שטח מופר, תיקחו את השטח הזה, ואומנם רצינו לקצר תהליכים, כי כבר שנה רצנו אחרי העניין הזה, ואספנו כספים מחיילי החטיבה, מכל מיני תורמים, קיבלנו בטון מרדמיקס, קיבלנו ברזל מחברה בחיפה, ואנשים טובים באמת הצטרפו אלינו. הקבלן היה דרוזי ממסעדה, שעובד עם כל הנשמה. כפר גלעדי, שאביהו גלעדי הוא בין חללי החטיבה, עזר לנו בנושא של הניהול של העבודות, וכך אספנו כסף ושכנענו גם את משרד הביטחון, שאנחנו עוברים את התהליך דרכם, ואומנם משרד הביטחון גם כן קיבל אותנו בזרועות פתוחות, ועברנו את כל תהליך האישורים דרך משרד הביטחון, והתחלנו לבנות את האמפי. האמפי הזה עומד היום ומשמש את כל עם ישראל, משמש את הצבא וכל התרגילים שלו בדרום רמת הגולן, כי זה שטח האימונים העיקרי ברמת הגולן, ומשמש את בעקבות לוחמים, קצינים שלנו ולוחמים שלנו, עומדים כל שנה במשך שבועיים, ומקבלים מאות תלמידי תיכון, ומרביצים בהם את תורת מורשת הקרב, ומספרים לנו באמת את גבורתה של חטיבה 679. אישרנו, ואנחנו משאירים כמה דברים במשך השנים, באמת לטובת המורשת של חטיבה 679. אחד, יש לנו את האנדרטה יפהפייה ומטופחת, לידה טנק צנטוריון. יש לנו את האמפי על תל השיפון, שצופה על כל דרום רמת הגולן, על אזור הקרבות, ויש לנו אתר בלטרון, ביער החטיבות,
גם כן אתר מאוד יפהפה, שכל עם ישראל גם כן יכולים לבקר בו, וגם כן זה של החטיבה הזה. הקמנו במשך השנים, הכל מתרומות, הכל בהתנדבות, כך שאנחנו בהחלט משאירים מונומנטים מפוארים שידגישו את תרומתה של חטיבה 679 לניצחון הגדול במלחמת יום הכיפורים. אני רוצה שתספר על הקשר עם המח"טים הסדירים לאורך השנים, שבעצם מי שעבר את החטיבה תמיד נשאר מחובר, גם כשהוא היה אלוף. זה נכון, עברו בחטיבה, אני הייתי לאחר מכן סמח"ט בחטיבה מספר שנים, וכל מח"ט שנכנס לחטיבה, קודם כל כיושב ראש העמותה, התייצב אצלי לשיחה. זה נכון גם למח"טים האחרונים, בשנים האחרונות הם באים אליי, אני מחבר אותם למורשת של החטיבה, וכך הם הופכים לחלק מאיתנו. הם מעריכים ומוכרים את מה שהחטיבה עשתה, ואנחנו מלווים את החטיבה גם היום, גם את הסדירים וגם את המשפחות. היום, 46 שנה אחרי המלחמה, כבר לא נשארו הורים, אבל נשארו אחים, אולי בנים, בנות של החללים. יש בהחלט, ויש כאלה שהם היום בני שנה, כאלה בני שנה אחרי המלחמה, בני 47, אולי 48, הילדים של חללינו. והקשר הוא מאוד, מאוד חם, מדי שנה עולים יותר ויותר, גם מהמשפחות וגם מלוחמי החטיבה הוותיקים. אני רואה שלמעגל המשפחות הם כבר מצטרפים, מה שלא היה בעבר, גם גיסים וגם אחים, שלא כל כך התעניינו איך אח שלהם או דוד שלהם, או לא חשוב מה הקשר המשפחתי, לא במעגל הראשון, מה קרה איתו. ורק אני רואה גם אחרי 40 שנה הם מתחילים לשאול שאלות, איך היה ומה היה ואיך הוא נפל. לא תמיד יש לנו תשובות לגבי כולם, אבל זה מראה את החיבור קודם כל למשפחות, שזה עובר גם לדורות הבאים. זה מה שנותן לנו למעשה את הכוח להמשיך ולעשות את מה שאנחנו עושים, גם במורשת וגם בקשר עם המשפחות. איך אתה מסביר שאנחנו מצליחים להביא לכל העצרת השנתית שאנחנו עושים, של המשפחות השכולות, 600-700 איש, ואומרת לי קצינת נפגעים, כל חיל הנדסה שהוא עושה עצרת שנתית אולי באים 200-300. אני חושב שוב, זה הקשר העמוק שנוצר בינינו לבין המשפחות, בין הלוחמים למשפחות, ובין הלוחמים לבין עצמם ולבינינו, שאנחנו אנשים באים ומרגישים קשר לחטיבה, קשר עמוק. מי שהשתתף בלחימה הזו, בלחימה הקשה, מרגיש קשר עמוק גם לרמת הגולן וגם ללוחמים וגם לחברים. אני יכול להגיד היום בוודאות, אם אני רוצה לגייס מישהו לפעולה מסוימת, גם לנושא הזה של בעקבות לוחמים וגם לכל נושא בעזרה, בדברים שקשורים לחטיבה, הם מתייצבים מיד. אין בכלל שאלות. זה כאילו שאתמול השתחררנו, והנה היום אני מתקשר לקוקו בפלוגה ב' שהוא מארגן את פלוגה ב' בצורה מעולה, וצריך לגייס משהו, מיד האנשים מתגייסים, אנשים מלווים את חבריהם. יש לנו דוגמאות נפלאות של אנשים שמלווים את חבריהם גם בחולי. יש לנו שני חיילים, לוחמי חטיבה, שרגליהם נקטעו בשנתיים האחרונות, ובאמת ראות כזו, זה רק ראות ישורנאים יכול להיות, וראות כזו בחטיבה שלנו ובגדוד שלנו, קשה לתאר. זה קשה לתאר את המסירות, את הנתינה של חיילי הגדוד לאותם פצועים ולאותם חולים. כך שהיום יש לנו עדיין עוד פצועים שסובלים מהפציעות שלהם,
עוד מהמלחמה. יש שם, נגיד, הטען קשר שלי, סעיד, שנפצע בתל רמתניה, הוא עדיין עם חגורות בבטן, והוא בטיפולים ובביקורים בבתי חולים עד היום. כך שאנשים סוחבים איתם לא רק את הפציעה שלהם, גם את הסיפורים. כמובן שיש אנשים שנפגעו נפשית, ויש אנשים כאלה שגם לא יכולים, או יש להם עדיין נשארו עם טראומה מהמלחמה, טראומה שלילית, לעומת הטראומה, בוא נגיד, החוויה המעצימה שלנו כאלו שביצעו את המשימה, או הרגשנו שביצענו את מה שמצופה מאיתנו, יצאנו באופוריה מהמלחמה הזו. וכל האווירה סביב המלחמה, אחרי השבעה חודשים, וכל החקירות, וכל הוועדות, וכל מה שהורידו מההישגים האדירים של המלחמה הזו. ולכן אני בכל פגישה שלי עם כל קבוצה, אני מציין דבר ראשון, חברים, קודם כל זה היה ניצחון אדיר. שאין כמותו באמת בהיסטוריה של מדינת ישראל.